מה הולך? אנחנו בפרק כפול של שפת C שלומד ביחד אתכם, פרק 164 ו-165, היום אנחנו נמשיך עם נטוורקינג, אנחנו בחלק 14. כיתת נושא, אנחנו נמצאים בקריאה וכתיבה נכונה דרך סוקט, חלק 3, וגם כן אחרון לצד הנושא הזה. אז היום אנחנו גם כן נעשה עוד הפעם שליחה של קובץ, או במקרה שלנו תמונה דרך סוקט בצורה נכונה, אנחנו נעשה את זה בדרך שנייה, שלמעשה ראינו את הדרך הזאת באופן כללי, כאשר בפעם הראשונה עשינו שליחת תמונה דרך סוקט, אבל לא בצורה נכונה. בגלל שאני לא אוהב לחזור על עצמי, אז מה שאנחנו נעשה, אנחנו נעשה את זה שונה לגמרי בדרך, הרעיון הכללי יעבוד על אותו רעיון, אבל הדרך שנעשה את זה תהיה דרך שונה לגמרי מבחינת כל הדברים. אז כעקב זה אנחנו גם כן נתעסק היום הרבה עם ביטווייז, שזה למעשה פעולות על ביטים או על סיביות. אנחנו נראה איזושהי דרך שאני כביכול המצאתי כביכול, בשביל שגם נלמד נושא חדש וגם כן נראה איך אנחנו עובדים לפי אותו עיקרון של צורה נכונה בדרך שאני בחרתי לעשות. אז אנחנו נראה שם כמו לדוגמה אמרה של מספר שלם או איזשהו אינטג'ר למערך של בתים, ולהפך את אותו מערך בתים אנחנו נצטרך להפוך לאינטג'ר. אנחנו נראה גם כן שימוש בדגלים ועוד הרבה דברים שקשורים לנו לביטים וכל ההתעסקויות האלו, ככה שזה מאוד נחמד, ממש ככה נכנסתי לזה יותר לעומק. כמעט אני לא זוכר עצמי מאז אסמבלי שנגעתי בכאלו דברים, אז ככה מאוד נחמד, וגם לראות איך עושים את זה ב-C. לאחר מכן, כמו שאמרתי, אם פעם שעברה השתמשנו עם F-Open והשתמשנו עם F-Pointer, אז פה אנחנו נשתמש עם Open ונשתמש עם File Descriptor, אז אנחנו נשתמש פה עם Open ונלמד איך לפתוח קובץ. אנחנו נראה גם כן מה ההבדל בין הפרמטר השני והשלישי שאני אתקן את זה פה אחר כך, שזה למעשה ה-Flags וה-Mod שלנו. אחרי שאנחנו נבין את ההבדל ביניהם ומה כל אחד במעשה עושה, כמובן אנחנו נלמד מתי להשתמש בכל אחד מהם, וגם כן לאחר מכן אנחנו, כאשר כן צריך להשתמש באותו המוד, אז נלמד איך להשתמש במוד בצורה הנכונה. לאחר מכן אנחנו גם כן בשביל בסופו של דבר לקבל את גודל הקובץ או גודל התמונה שלנו, אז בגלל שאנחנו משתמשים הפעם עם Open, יש לנו דרכים אחרות, דרך אפילו יותר פשוטה, איך למצוא אולי את הגודל עצמו של התמונה. אנחנו נשתמש עם פונקציה חדשה שאנחנו נלמד, שזה נקראת fstat, בשביל לקבל את האינפורמציה על הקובץ, ומה שהיא למעשה מקבלת, איפה היא תאחסן את אותה אינפורמציה, אנחנו צריך ללמוד על המבנה שנקרא struct, אותו מבנה struct stat. ובקיצור, יש לנו כמובן עוד הרבה דברים שבטח פספסתי פה, כי זה היה פרק מאוד ארוך, אבל גם כן מאוד מעניין. בכל מקרה, הקוד עצמו של הקליינט והשרת, וגם כן התמונה שקשורה לעניין עצמו של האמרת מספר שלם למערך ולמערך בתים ולהפך, נשים אותה גם כן בתיאור של הסרטון. יש לנו הרבה עבודה, אז בואו נתחיל. אנחנו נמשיך עם נטוורקינג, ואנחנו בחלק 14. אז שוב אנחנו למעשה נלמד איך לשלוח קובץ, במקרה שלנו תמונה, דרך קובץ בצורה נכונה, אבל בדרך שונה ממה שעשינו שיעור שעבר, ולמעשה דומה מבחינת הרעיון הכללי למה שעשינו בפעם הראשונה כאשר שלחנו קובץ. אז בואו רגע נסביר אז איך הרעיון בכללי עובד. יש לנו את הצד השולח, שלפני בכלל שהוא מקים את החיבור עצמו של ה-TCP במחשב השני, הוא אמור להתעסק עם התמונה, הוא אמור לחשב את גודל התמונה, וגם כן לטעון את ה... תמונה עצמה או לקרוא את התמונה עצמה לאיזשהו באפר שיחזיק לנו את המידע עצמו של התמונה. בגלל שאני לא אוהב לחזור על עצמי, אז אם כבר אנחנו עושים משהו מבחינת הרעיון הכללי עצמו דומה, אז כמובן נרצה אותו בדרך אחרת. אז אם השתמשנו נגיד בקבצים, בשביל נגיד לפתוח את הקובץ, השתמשנו עם F-Open ובכלל עם File Pointer, פה אנחנו נלמד היום איך להשתמש עם Open ועם File Descriptor, ובמקום נגיד לקבל לצורך העניין את הגודל עצמו של התמונה עם F-Seek ו-F-Tel, אנחנו נעשה את זה בדרך אחרת עם איזשהו מבנה שלמעשה אפשר יהיה לגשת אליו כדי להשיג את המידע עצמו של התמונה דרך אותו File Descriptor. וגם כן עוד פלוס אחד מאוד גדול זה שאנחנו למעשה מתעסקים עם ה-System Calls Read ו-Write, ובנוסף גם כן יצרנו פונקציות מעטפת של read v1 ונגיד write v1, שבסופו של דבר אם אנחנו מסתכלים באופן כללי, הפרמטר הראשון שמקבלים זה לא בהכרח חייב להיות דווקא socket file descriptor, אלא בכלל file descriptor עצמו, כמו שאנחנו כרגע עובדים עליו, נעבוד עליו יותר נכון, וזה יהיה פלוס מאוד גדול. דבר שני, אנחנו גם כן נלמד משהו חדש,
שעוד הפעם זאת הרי המטרה שלי, אני רוצה כל פעם ללמוד דברים חדשים ולא לחזור על עצמי. אז זה לגבי זה. עכשיו, דבר השני שדווקא איתו אנחנו נתחיל, בקשר לגודל עצמו של התמונה, בסופו של דבר הגודל של התמונה עצמה אנחנו נשיג אותה, כמו שאמרתי, מאיזשהו שדה של איזשהו מבנה, כאשר יהיה לנו את הפייל דיסקריפטר ביד, ובסופו של דבר הגודל הזה הוא יהיה איזשהו טיפוס שמיוחס או מיוחד לשם, זה איזשהו טייפ דף, שיש ספרייה שנקראת טייפס, משהו, אני לא בדיוק זוכר, שלמעשה הוא מוגדר בדיוק שם. אני בקומפיילר כאשר הרסתי אותו, תופס למעשה 8 בתים. בפועל זה כמות ענקית של בתים שאין לי סיבה באמת כרגע להשתמש בה. אז בסוף החלטתי לרדת עם זה למשהו יותר קטן, אז בחרתי אינטג'ר. בפועל, כלומר, אנחנו נעבוד על 4 בתים. זה לגבי זה. עכשיו, מה אנחנו למעשה רוצים לעשות? כמו שאמרתי, אמנם מבחינת הרעיון הכללי, כאשר עשינו את השליחה עצמה, אז פעם שעברה שעוד לא לומדנו בכלל בפעם הראשונה, כי זה אותו רעיון הכללי, אז כאשר קראנו וכתבנו, לא בכלל התייחסנו לקריאה וכתיבה בצורה נכונה, ופשוט כתבנו איזשהו, כתבנו את המשתנה הזה, נכון, את אותו ה-X, וקיבלנו אותו וסלמת. בפועל, כאשר קראנו את הדוקומנטציה עצמה, כאשר דיברנו על read ועל write, אם אנחנו קוראים או, סליחה, אם אנחנו שולחים או קוראים משהו יותר מבית אחד, אנחנו צריכים לעשות את זה בלולה, כי אין לנו איזשהו משהו ודאי שבאמת יישלח לנו הכל במכה אחת, אלא יכול לקרות שישלח בצ'אנקים. ולכן אז אני רוצה גם כן לתת על זה דגש, ואמרתי עוד הפעם, כי אני לא אוהב לחזור על עצמי, אז כבר נלמד גם כן איזשהו נושא חדש שלא יצאנו בכלל להתעסק, אמנם אני יודע את זה באסמבלי, אבל סוף סוף יהיה נחמד גם כן לראות איך משתמשים בזה באמת ב-C. אז אנחנו נלמד איך להתעסק ממש עם בתים, וגם כן נעשה כל מיני ביטווייז, כל מיני דברים כאלו נחמדים. בפועל, למה כל הסיפור הזה? אז יש לנו את אותו האינטג'ר, נכון? את אותו המספר שמייצג לנו את גודל התמונה. אגב, אם אני אפתח פה את גודל התמונה, אתם תראו שזה באמת לא מספר שאני סתם חרטטתי מהראש, אלא זה למעשה בדיוק גודל התמונה שאנחנו נעבוד עליה, 11,549 בתים. אוקיי? אני פשוט לקחתי כרגע את כל הסיפור עצמו, עזבתי כרגע את הסוקטים, מה התוכנית שלנו עושה, אלא לקחתי נקודתית כדי שנוכל ללמוד איך למעשה להתעסק עם זה. מה אני רוצה לעשות? אז יש לנו, כמו שאמרתי, את הפונקציה, המעטפת הזאת שעשינו אותו, נגיד, write v1, בסופו של דבר, הפרמטר הראשון שלה מקבל file descriptor, אוקיי? לא משנה אם זה socket file descriptor, אם זה ממש file descriptor עצמו, זה לא משנה. זה הפרמטר הראשון שהיא מקבלת. הפרמטר השני שהיא מקבלת זה למעשה באפר שאמור להחזיק שם איזשהו צ'ארים, סבבה. הפרמטר שהיא כרגע פחות מעניין, אבל אתם מבינים כאילו מה זה פחות מעניין. בסופו של דבר זה יהיה הגודל הבתים עצמם שאנחנו נרצה לשלוח או לקבל. כמובן, בגלל שאנחנו מתעסקים באינטג'ר זה יהיה 4 בתים, אז אין פה הרבה מה לחשוב. אבל הפרמטר השני זה מה שיש לנו כרגע מה לחשוב. אז בסופו של דבר אנחנו יכולים לקחת, נכון, כי בסופו של דבר יש לנו את המספר עצמו של השלם הזה, איך אנחנו יכולים לשלוח אותו דרך הסוקט בוודאות שזה יעבוד ולהשתמש עם הפונקציית מעטפת שלנו. אז דרך אחת לעשות את זה, כמובן יש עוד דרך, אבל אני כרגע רוצה להתעסק גם בדרך הזאת, כי גם זה דבר ראשון, אנחנו נלמד משהו חדש, אז לא סתם בחרתי בזה, ודבר שני, כביכול המצאתי דרך בכוונה שנוכל ללמוד את זה גם כן יחיד עסק עם בתים. אין איזשהו משהו כזה באינטרנט, או לפחות אני לא חושב, ככה שזה פלוס מאוד גדול, כי אנחנו נעשה משהו בעצמנו, אבל גם כן אנחנו נעבוד לפי העיקרון עצמו של שליחה וקריאה נכונה, אז ככה שיש פה רק פלוסים. בכל מקרה, אז מה אנחנו רוצים לעשות? אני רוצה לקחת את אותו המספר השלם הזה, ולמעשה להמיר אותו למערך של בתים, אוקיי? ובפועל אנחנו נראה שלמעשה מערך של בתים מבחינתנו, אוקיי? אפילו אני יכול גם כן, כי עוד הפעם, זה למעשה מספיק לתאר לנו את מה שאנחנו רוצים אולי כשאר רגיל ולא אנסייד, אבל תראו גם בואו נשאיר את זה ככה, מקסימום אני אשנה טיפה את זה של המעטפות עצמם, שזה יהיה אולי אנסייד או משהו בסדר. אבל אז אחר כך זה אחרי שתעסק בקוד עצמו. אנחנו כרגע עוד הפעם לוקחים את הדבר הזה, כאילו זה משהו נפרד כדי להבין את הנושא הזה עצמו. אז יש לנו בסופו של דבר מספר שהוא אינטג'ר, אוקיי?
ואנחנו רוצים לחלק אותו למערך של בתים. בשביל שזה יהיה מוכן לנו לצורך השליחה עצמה, ובסופו של דבר כאשר יש לנו מערך של בתים, יש לנו את אותו הבאפר, שזה כביכול אותו הפרמטר השני של הפונקציית מעטפת שלנו, ואנחנו נוכל לשלוח את זה בצורה נכונה. ועוד הפעם, אם זה כל הבתים ישלחו בבת אחת, או בכמה פעמים, זה לא מעניין אותי, הפונקציה עצמה תדאג לזה וזה יעבוד בצורה נכונה. לגבי הקריאה, בסופו של דבר, כאשר אנחנו נצטרך לקרוא מהצד המקבל דרך הסוקט, אז אנחנו בסופו של דבר, לא מעניין אותי עוד הפעם, איך אנחנו נקבל את זה וזה וזה, בסופו של דבר יהיה לנו באפר עצמו, שלמעשה שם זה יהיה המערך של התווים שלנו. נכון? מערך שיחה לא התווים, מערך הבתים שקיבלנו, שמייצג לנו למעשה את הגודל של התמונה, ולמעשה הוא מספר אינטג'ר. אז אנחנו יודעים שכמובן זה יהיה ארבעה בתים, אבל כרגע עזבו את זה לשנייה. בפועל אנחנו נצטרך כמובן לשחזר את המספר עצמו, נכון? כי אנחנו מקבלים את זה כמערך בתים, אנחנו נצטרך ליצור את אותו המספר השלם חזרה. אז אנחנו צריך כמובן ללמוד איך לעשות את הדבר הזה משני הצדדים, איך להפוך מספר שלם למערך בתים, ואיך אחרי זה לקחת אותו מערך בתים ולהחזיר אותו חזרה לאינטג'ר, כדי שבאמת שנוכל לקבל את הגודל עצמו. וככה למעשה גם כן נעבוד בצורה נכונה, כמו שאנחנו למעשה רוצים, וגם כן נלמד נושא חדש. אז בואו נתחיל להסתכל. אז יש לי פה כרגע איזשהו X, אוקיי, זה למעשה הגודל של התמונה, אבל כרגע עוד הפעם, תשכחו מעניין של תמונה, קבצים, אנחנו כרגע לומדים איך להתעסק עם בתים, ובפרט איך עכשיו אנחנו מתעסקים פה עם כל המראות ובכלל כל הסיפור הזה פה. אני אסתכל. יש לנו פה את אותו האינטג'ר, ואמרנו תופס לנו ארבעה בתים. אם אנחנו מסתכלים מבחינת ביטים, אז יש לנו למעשה מבחינת תצוגה בינארית 32 ביטים, אוקיי? שאלו למעשה כל הדברים האלו. אני לצורך הפשטות חילקתי כל 8 ביטים, אתם רואים עשיתי פה רווח, כי כל 8 ביטים זה למעשה בית אחד. כדי שיהיה לנו טיפה נוח להתעסק עם זה, בסדר? עכשיו מבחינת, אם אנחנו רואים את זה בדיבאגר, אז בדרך כלל זה מופיע כאקסה דצימלי, ולמעשה כל 2 ספרות אקסה דצימליות, אנחנו יכולים לתאר את אותו הבית שלנו. אז יש לנו כרגע את המספר הזה, הוא מיוצג על ידי באמת הדברים הללו. אז יש לנו פה את הבית הזה, אתם רואים שזה 0,0 כאקסה דצימלי, גם כן פה 0,0. והמספר הזה, שאגב כמובן אין לכם פה מה לחשוב, כאילו בהתחלה אין לנו פה איזשהו נתונים שהם ממש מעניינים אותנו, אבל פה אלו הנתונים המעניינים. עכשיו זה כמובן לא קשור כל המספר הזה עצמו, כאילו זה חלק וזה חלק, זה פשוט, זה דבר שהוא ביחד, הוא פשוט זה מחולק על ידי 8 ביטים וככה זה יוצא. עכשיו ככה אנחנו גם כן נראה את זה כאשר אנחנו מסתכלים על כאילו כאשר אנחנו מסתכלים בדיבאגר, אז אנחנו תמיד נראה בתצוגה של הבתים עצמם כאקס הדצימלי, אז ככה זה מאוד נוח להסתכל. בפועל איך אנחנו נראה את זה בזיכרון, כי אנחנו עובדים לפי אותו ה-Little Endian, כלומר זה יצא לנו למעשה הפוך ממה שאנחנו רואים את זה כאן, אז פשוט בדיוק הפוך, אוקיי? אז מה שהיה פה הוא למעשה כאן, ומה שפה הוא כאן וכו' וכו'. בפועל, אז איך אנחנו נראה את זה בדיבאגר עצמו? אנחנו נראה את זה בצורה כזאת, אוקיי? מבחינת הבתים. אוקיי, אז איך אנחנו בכלל קודם כל הולכים לייצג בית? נתחיל עם שאלה כזאת. אז אנחנו נייצג בית על ידי צ'אר, אוקיי? כי צ'אר למעשה זה בדיוק בית, אוקיי? ואם אנחנו טיפה רוצים לתת טווח טיפה יותר גדול, אז אני יכול להגיד לדבר על unsigned, נכון? בסופו של דבר אין לנו פה איזשהו דברים שליליים גם כן. אז אני יכול להגדיר את זה כ-unsigned. עוד פעם, מי שעדיין לא, פחות נוח לו, יכול להתעסק כרגע עם צ'אר, להקטין טיפה את הטווח עצמו, אבל איך שנוח לכם. בכל מקרה, אז ככה אנחנו למעשה מייצגים בית על ידי איזשהו צ'אר, וכבר אתם מבינים, בגלל שאנחנו הולכים בסופו של דבר ליצור מערך של בתים, ואנחנו עם הפונקציה עצמה, הפונקציה המעטפת של אותו ה-right שלנו, או right ו-1, למעשה יכולה לקבל כזה מערך של תווים, אז זה מאוד מאוד נוח לנו. אוקיי, אז ככה הדבר הזה נראה בסופו של דבר בזיכרון, ומה אנחנו למעשה רוצים לעשות? אנחנו רוצים ליצור מערך של בתים שייצג לנו את אותו המספר השלם הזה.
אז מה אנחנו רוצים לעשות? יש לנו כרגע ארבעה בתים. אז כלומר, אני רוצה ליצור מערך, אוקיי, של ארבעה בתים, אוקיי? אז אם צ'אר שלנו, או האנסיין צ'אר הזה, שקראנו לזה בית, מייצג לנו למעשה בית אחד, אז ארבעה כאלו כמערך מייצגים לנו מערך של ארבעה בתים עבור אותו המספר אינטג'ר שלנו. אני כרגע מתחיל אותו. אז אנחנו רוצים לעשות, אז כמו שאמרנו בפועל בזיכרון, הדבר הזה נראה, המספר הזה למעשה נראה כך, נכון? או אם תרצו, בדיבאגר עצמו אנחנו רואים את זה כאקסדסימלי, אז זה נראה ככה. בסופו של דבר אנחנו רוצים כל פעם לקרוא בית אחד ולאחסן אותו, אוקיי? בתוך אותו המערך של הבתים שלנו. וככה למעשה לעבור על כל ארבעת בתים שמייצגים לנו את המספר. אז כרגע למדתי לפחות שני דרכים איך אפשר לעשות את זה. בואו נתחיל עם הדרך הקלה ביותר, וזה להשתמש עם memcopy. אם אנחנו נזכר מה memcopy עצמה עושה, זאת פונקציה שלמעשה מעתיקה לנו n תווים, אוקיי? מאותו הסורס לאותו הדסטיניישן. ועוד הפעם, בסופו של דבר אותו הצ'אר, זה למעשה מבחינתנו אותו הבית, אוקיי? אז ככה שזה בדיוק מתאים לנו. ואיך הדבר הזה בפועל מתבצע? בואו נסתכל. אז אמרנו לצורך העניין, זה יהיה המערך של הבתים שלי, אותו הדסטיניישן. אנחנו צריכים שיהיה לנו פה גם כן איזשהו מצביע עבור אותו הסורס. עכשיו x עצמו הוא אינטג'ר, ואני צריך שהוא יהיה מצביע עליו, אז אני עושה ampersand x, אוקיי? אז יש לי באמת מצביע עליו. והגודל עצמו של הבתים שאני רוצה לקרוא פה, אני רוצה לקרוא, כי בסופו של דבר ה-x הזה הוא בסופו של דבר מספר שלם, אז אני רוצה לקרוא אותם 4 בתים, אני פשוט עושה זי סוף של int, או בקיצור לרשום 4, זה לא משנה. בסופו של דבר, מה יקרה לנו? אז תחשבו, כל פעם, למעשה הפונקציה הזאת, אוקיי, היא מעתיקה לנו בית, אוקיי? אז בפועל, אם אנחנו מסתכלים, נגיד על המספר פה, נכון? ככה זה נראה בזיכרון, אז פעם הראשונה, בבית הראשון שמעתיקה, היא מעתיקה לנו את זה. היא מעתיקה לנו את זה, שזאת אומרת, היא מעתיקה לנו את זה. לכן, בבית במקום 0, אז באמת זה יהיה לנו כאן. אותו הסיפור, לאחר מכן היא עוברת פה לדבר הזה, נכון? וזה אומר שזה הדבר הזה, ולכן זה מגיע לנו לפה, וכו' וכו'. אוקיי? אז ברור גם נתחיל עם זה. אני אפתח לי פה כרגע את ה-Visual Studio, שטיפה נוכל קצת לראות את הדברים עצמם, באמת איך בפועל ולא רק בציור. אז נגיד יש לי פה את אותו ה-X שלנו, שזה למעשה המספר הזה שכאן. פה אחרי זה, זה בסופו של דבר יהיה המספר שאנחנו הולכים לשחזר אותו, אבל עוד מעט. יש לי פה את אותו מערך של בתים שקראתי לו בקיצור בית, והגודל שלו הוא 4 כנגד אותו הכמות בתים שלמעשה הדבר הזה מחזיק לנו. אני כרגע עובד במה ב-32 ביט, אבל בסדר, זה לא כזה נורא. בכל מקרה, בואו נתחיל רגע עם כמה דברים. בואו נעשה לנו רגע איזשהו print f. נעשה לנו פה כזה דבר. יש לנו פה רק משהו כזה שמצטר להשתמש את זה אחר כך, אז לא יצק לנו את חינת הדברים. נעשה לנו משהו כזה, ונעשה פה. ניקח את הכתובת הזאת, נשים אותה פה, ואתם יכולים לראות באמת, אני אשים את זה כאן. אם אני מסתכלים פה, אתם רואים שזה אותו הסיפור. הנה, אתם יכולים לראות אותם ארבעה בתים, 1D, 2D ו-0,0, בסדר? ככה זה למעשה באמת מיוצג לנו בזיכרון. אוקיי, אנחנו לאט לאט מתקדמים. עכשיו, בואו נתחיל עם אותו רעיון הזה של memcopy, ובאמת נראה איך זה עובד. בואו שנייה, אני אעצור את זה. אפשר לעשות את זה גם כן, כן, copy, אם הוא מתבחין, אבל זה לא כזה בגדיל, אוקיי? זה בדיוק את אותו הדבר. בסדר, רק נראה שזה נותן לי את זה, נכון? בסדר גמור, אתם רואים? שלא יתבחין לנו. עכשיו, בכל מקרה, בואו נתחיל. אז נעשה לנו פה את אותו ה-mem-copy, אוקיי? ומה אנחנו רוצים לעשות? אנחנו רוצים, זה ה-destination שלנו, זה לאן זה אמור להעתיק. אז יש לנו פה את אותו המערך של הבתים שלנו. אנחנו רוצים להעתיק את אותו ה-x, אז אני צריך מצביע פה ל-x, ואני רוצה את אותו הגודל
של האינטגר שלנו, זה הכמות בתים שאני למעשה רוצה להעתיק. עכשיו, זה בסופו של דבר אמור לבצע את זה, איך אנחנו נוודא את זה, אז בואו נעשה לנו פה לולאה. ונעשה לנו, אוקיי, עדיין זה יהיה בסדר, נראה לי ככה, ואנחנו רוצים בית במיקום I, אוקיי? כלומר, אנחנו נדפיס את כל הארבעה בתים במערך בתים שלנו, ורק נעשה לנו אולי פה ירידת שורה, שנדע באמת שמדובר בית במקום אחוז D, שווה לטה-טה-טה. אז אני צריך פה את I, וזה אמור לעבוד. בואו נסתכל. אני כבר יכול לראות פה גם רגע שנייה אחת את הברייקפוינט של לחסוך לנו זמן. אז בואו נסתכל. אז אתם יכולים לראות באמת שקיבלנו את אותם ארבעה בתים בדיוק כמו שאנחנו רצינו אצלנו כאן. כלומר, אז עכשיו אנחנו הצלחנו להמיר את ה... איך קוראים לזה? להמיר את האינטג'ר שלנו למעשה למערך של בתים. עכשיו זו דרך ראשונה, וזה דעתי דווקא די עדיפה, כי היא מאוד מאוד קלה, אנחנו לא צריכים לשבור את הראש. עכשיו דרך שנייה, שאגב גם כן כבר תהיה לנו דוגמה על איך אנחנו הולכים לשחזר את זה, כי שם אין לנו איזשהו משהו שהפוך, אז אנחנו נצטרך יהיה להבין את זה. אז איך אנחנו נוכל לעשות את זה? רק בואו, כן, עצרתי את זה. איך אנחנו יכולים לעשות את זה בדרך אחרת, נגיד לא עם איזושהי פונקציה מובנית? אז אנחנו צריכים להשתמש פה עם ביטווייז, ובואו נתחיל לנסות להבין. בגדול, אנחנו יודעים שבזיכרון עצמו, בואו נסתכל כרגע על זה, כי זה הרבה יותר קל להשתכל את הצורה הנדית כזאת, או אפילו עצם השניהם נעשה. אנחנו רוצים בסופו של דבר, נגיד כבית ראשון, נכון, לקבל את הדבר הזה. כאילו נתחיל כל כך לעשות את זה בדבר פשוט, ואחרי זה אולי ניצור איזושהי, נעשה את זה בלולה או משהו שיהיה טיפה יותר רציני. אבל בואו נתחיל, גם פה אתם רואים שעשיתי את זה בצורה פשוטה, וגם כן אחרי זה אפשר יהיה מי שרוצה לעשות את זה בתוך לולה, אבל אחר כך הוא נביא את הרעיון עצמו. אז יש לנו בהתחלה את הסיפור הזה כאן, אנחנו רוצים להכניס אותו למעשה לכאן, אוקיי? בואו נגיד שאני לא רוצה להשתמש עם קופי. איך אני יכול לעשות את זה? אז קודם כל, הפעם הראשונה למעשה אנחנו אומרים רגע, אוקיי? אז אם אני מכוון רגע, אני שנייה אחת רגע יתחיל עם... בואו רגע נעיף לנו את זה לצד, נעשה לנו שזה יהיה דרך שנייה. בואו נסתכל. דבר ראשון, קודם כל כבית במקום 0, נכון? מה אנחנו רוצים שם? אז כמו שראינו, נגיד מה שלנו כאן, קודם כל אנחנו רוצים את אותו 1D. איך אנחנו יכולים להשיג אותו? אז אם אצלנו בזיכרון זה בדיוק הדבר הראשון, ואנחנו אומרים שאנחנו יכולים להחזיק בדיוק 8 ביתים, אז זאת אומרת, אם אנחנו ניקח את ממש את ה-X עצמו, נכון? אנחנו ניקח את ה-X עצמו, אנחנו ממש ניקח, אם אני רגע יכול להריץ את זה, אוי, נו, סגרנו את זה, טוב, נעשה את זה אולי פה. בואו נעשה, אני נמיד כרגע כאן. שנייה אחת. אוקיי, אז אם יש לנו פה את המספר הזה, אם אני אומר, אני רוצה עכשיו מהמספר הזה לקחת את הבית הראשון, אז יש לנו פה את אותו 1D, אוקיי? אז פשוט אני לוקח את המספר עצמו ומציב בתוך בית במקום 0, כי זה יקרה לי רק את השמונה הביטים הראשונים, וזה למעשה יקרה לי בדיוק את אותו 1D. אם אני כרגע אדפיס את אותו הסיפור, אוקיי? בואו נעשה לנו נגיד print f, אוקיי? נעשה לנו פה אחוז x, אני הייתי יכול להעתיק את זה מפה, אבל לא משנה. ואת אותו בית במקום 0. אז בואו נעשה לנו את זה רגע. יש לי פה רגע איזושהי, נקודה פסיק. אז אתם יכולים לראות, הנה באמת הצלחנו לקרוא את אותו ה-1D. אז עכשיו השאלה, מה לגבי השאר? איך אנחנו קוראים את השאר? כי בסדר, זה היה קל, זה הבית הראשון, זה מה שרצינו לקרוא. איך אני קורא? בסופו של דבר בדרך הזאת את כל הסיפור הזה כאן. אז בשביל זה אנחנו נשתמש עם אותו העניין של שיפט, אוקיי, את ההזזה עצמה של הביטים. עכשיו, בכמה אנחנו כל פעם נצטרך למעשה להוזיז? אז כרגע נעשה את זה בצורה פשוטה, אוקיי? אחר כך אנחנו נעשה את זה אולי נגיד בלולה, שזה טיפה יותר נחמד.
בכל מקרה, יש לנו נגיד כרגע את הבית הזה הראשון. איך אני מגיע לאותו הבית השני שלנו, נכון? אז איך אני מגיע לשם? בואו רגע ננסה לחשוב. בצורך העניין אנחנו כרגע נמצאים פה, נכון? אז איך אני מגיע? בסופו של דבר, הבית הראשון, מאיכן הוא מתחיל, אוקיי? אז אם פה אנחנו מתחילים כביכול מ-0, נכון? אז פה זה, אנחנו נמצאים נגיד כרגע כאן, אז יש לנו 1, 2, כאילו כמה כאן אנחנו צריכים לעבור, אז 1, 2, ואני קורא את זה לככה כי זה ייתן יקום, אז 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. כלומר, אנחנו רוצים להתחיל להעתיק החל מפה, נכון? כי החל מפה, אם אנחנו ניקח, נתחיל להעתיק את זה החל מפה, ואנחנו יודעים שאנחנו רוצים להעתיק בדיוק בית אחד, שזה אותם השמונה ביטים, אנחנו למעשה נקבל את המספר הזה שכאן. אז השאלה עצמה, איך אנחנו מגיעים בכלל לדבר הזה? אז אנחנו צריכים לעשות shift right, אוקיי? אז בואו רגע נעשה את זה. אז בואו נתחיל להסתכל איך אנחנו עושים את זה. אז נעשה לנו שווה ל-x, אנחנו רוצים לעשות shift right, אוקיי? אני רוצה כרגע לעשות shift right ולמעשה לקבל את זה, כי בסופו של דבר אמנם כביכול זה כל המספר, אבל אנחנו מעתיקים את זה, אנחנו רוצים בדיוק בכמות של בית אחד, כלומר זה יעתיק לנו החל מפה ועד לפה, אוקיי? לא את כל השאר, שזה בדיוק הדבר הזה שאנחנו רוצים. אז אנחנו רוצים כרגע לעשות את זה עם אותו shift right. עכשיו, של כמה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים כרגע 8 ביטים. נכון, אנחנו היינו נמצאים כאן. בסופו של דבר, כי אם אנחנו מדברים ביחס למספר כולו, אז אנחנו, רק שנייה אחת, בשביל להגיע מפה לפה, אנחנו, להגיע מפה לפה, אנחנו עושים shift של, נכון? אנחנו עושים shift right של 8. בסדר? אז בואו נתחיל לעשות את הסיפור הזה. אז בואו נסתכל, אז משהו כזה, אז זה אמור לעבוד בתקווה, שאני לא טעיתי איפשהו. אז בואו רגע ננסה, ולמה אני כל הזמן מוחק את זה, אני לא יודע. אוקיי, אז אתם יכולים לראות, באמת קיבלנו פה, אתם רואים 2D. עכשיו זה עובד אותו, עכשיו מבחינת אותו רעיון, בדיוק אותו הסיפור. אני רוצה להגיע לבית הזה שכאן. מה אני אמור לעשות? אם פה זה 0, פה זה 8, פה זה 16. אוקיי? ופה אז יהיה 24. בסדר? אז בואו נתחיל להרכיב לנו פה את כל הסיפור, ונראה באמת שזה עובד כמו שצריך. אז בואו נעשה לנו כבר, בואו נעיף לנו את זה בינתיים גם כי נסתם הציקי בעיניים. בואו נתחיל לעשות. הדבר הבא, אנחנו רוצים את עוד שתי בתים העתיק, אז יש לנו את 2 ויש לנו את 3, אז כדי להגיע לבית השלישי אנחנו צריכים להגיע פה ל-16 ופה ל-24. בסדר? ואם אני אעשה לי פה איזושהי לולה רק כדי להספיס פה את הסיפור, שאני כבר לא צריך להקיש לי את זה פה למטה. אז אני אעתיק את זה מפה. אוקיי? וזה כבר אני יכול למחוק, אני אעשה לי כבר רק את המיין קופי. אז בואו נסתכל. אז בואו נראה, אתם יכולים לראות באמת שקיבלנו בדיוק אותה התוצאה כמו במיין קופי. עכשיו, אם אנחנו רוצים את אותו הסיפור לנסות לעשות בלולה, בואו ננסה לחשוב על דרך איך אנחנו רוצים לעשות את זה. אז יש לנו פה שתי אפשרויות, או להשתמש אולי בדו-וייל, כי טוב, לא נשתמש בדו-וייל, נשתמש בו עם פור, שיהיה לנו טיפה יותר קל, ובואו כבר נעשה פשוט את זה בתוך הפור עצמו, איזשהו תנאי. אז מה אנחנו רואים? כאשר אנחנו במקום 0, אנחנו לא צריכים לעשות כלום, לא צריך לעשות שום שיפט. אבל משם ועד הסוף אנחנו כן צריכים לעשות. אוקיי, של 8. אז בואו ננסה לחשוב איך אנחנו עושים את זה. אז בואו נשים את זה רגע, טוב, זה פה. אוקיי, זה נגיד יהיה בסוף, לא, שלא יפריע לנו. אז אני אומר משהו כזה. במידה וה-i שלנו הוא שונה מ-0, בסדר? במידה וה-i שלנו שונה מ-0, אז אנחנו רוצים לעשות אותו השיפט.
אז מה אנחנו רוצים לעשות? אני רוצה לקחת את אותו בית במיקום i, לקחת את ה-x שלנו ולעשות עליו shift. השאלה עצמה היא כמה? אז אנחנו יודעים שאנחנו בוודאות קשורים לכפולות של 8, נכון? כי זה 8 כפול 1, זה 8 כפול 2, זה 8 כפול 3. אז אני אומר, אני רוצה לעשות 8. רגע, היה לי טלפון. אז אנחנו רוצים לעשות 8 כפול, בואו רגע ננסה לחשוב, אותו ה-i שלנו, נכון? בואו, כי אני לא זוכר מה לימות למה, אז נעשה שזה יהיה בטוח, אוקיי? משהו כזה. עכשיו למה? בואו ננסה להבין. בסופו של דבר, תחשבו, יש לנו פה את i, שזה שווה ל-0, זה לא קשור, אבל נגיד שזה i שווה ל-1, אז בהתחלה זה עושה לנו באמת את אותה הפעולה הזאת. כאשר i שווה ל-2, נכון? אז 8 כפול 2 ניתן לנו 16, ואנחנו עושים שיפט כזה, וכאשר זה יהיה שווה 3, נקבל פה את 24, וזה בדיוק מה שאנחנו רוצים. אז נעשה לנו משהו כזה, וניתן לנו פה איזשהו else. במידה ואנחנו נמצאים במצב שה-i עצמו שווה ל-0, אז אנחנו פשוט לוקחים את זה כאן. אוקיי? סבבה. אז זה נראה מבטיח. ומה עשיתי פה? אופס, אז ניקח את זה מכאן וגם כן נדפיס לנו, נראה שזה באמת עובד כל פעם. אז בואו נתחיל להסתכל. אז אתם יכולים לראות, זה באמת עובד בצורה נכונה, ואנחנו עשינו בדיוק מה שמם קופי עצמה עושה. אולי אני אשים את שני הדרכים האלו, שמי שירצה יבחר ככה או ככה, זה לא משנה. מה שטוב, שעכשיו אנחנו מבינים גם כן איך הדבר הזה בפועל עובד, אנחנו נוכל להבין יותר בקלות איך למעשה לשחזר את המספר, כי זה עובד על אותו העיקרון. אוקיי? אז בואו נתחיל באמת איך לדבר איך לשחזר אותו. רק אני רוצה לשמור לי את הסיפור הזה בצד, אז אני אקח כל זה, כי אני צריך רק יכול לשים אותו בקוד שלנו. איך נעשה את זה? משהו כזה, בואו נעיף אותו את כל הסיפור הזה. הרבה הרבה למטה, שזה לא יפרע לנו את הבעיניים, וסבבה. אוקיי, אז בואו נמשיך הלאה. עכשיו אנחנו רוצים לשחזר כביכול את המספר, אבל רגע, אם משהו כן אני אצטרך, אז בואו נגיד נעשה את זה לצורך הפשטות, נעשה את זה נגיד עם מם קופי, שיהיה לנו כביכול את אותו המערך של הבתים, אז זה בסדר. מה שעכשיו עשינו, שכביכול פה לראשונה, עכשיו אני רוצה נגיד לשחזר מאותו המערך של הבתים, כי כביכול אנחנו הולכים לקבל את אותו מערך של בתים דרך הסוקט, ואנחנו צריכים לשחזר את אותו המספר, אז קראתי לזה restored. איך אנחנו למעשה משחזרים את זה? אז נעשה לי פה את אותו restored, אוקיי? בואו נתחיל כל פעם מההתחלה בדרך הפשוטה, ואחרי זה נעבור פה ללולה אחרי שאנחנו מבינים את הדברים. בואו נתחיל להסתכל. אז בכללי, קודם כל, כדי להקל על עצמנו שלא יהיה לי פה איזשהו ערך זבל, אז אני אומר שזה יהיה שווה לאפס ככה, כאשר אנחנו כביכול נדבר על ההצבה, אז אני לא ארשום פה כל מיני דברים שהם ערך זבל, כי בפועל יש שם למעשה אפסים, אוקיי? אז כאשר אני עושה נם שווה אפס, גם כן אפשר לראות. פוינט F אמרנו, של אותו האחוז P, של אותו של זה. בואו נסתכל על זה, רגע נעיף מבט. בואו נראה. אז אתם יכולים להסתכל, יש לנו פה למעשה כארבעה, נכון, לא פעם, כי זה בסופו של דבר אינטג'ר, זה ארבעה בתים, ופשוט בצורה של אקסדצימלי, אבל בפועל יש פה 8 ביטים שהם 0, 8 ביטים שהם 0, 8 ביטים שהם 0, 8 ביטים שהם 0, וזה בדיוק מה שרשמתי פה. אוקיי, ככה זה טיפה יהיה לנו יותר קל מבחינת ההצבה, מה למעשה קורה, בסדר? אז בואו נגיד, נעשה את זה בכוונה תוך כדי חלוקה. אז בואו נמשיך את זה נגיד מפה, ועוד פעם אנחנו נרכיב את זה לאט לאט. אז מה אנחנו רוצים לעשות? אנחנו בסופו של דבר רוצים להגיע לתוצאה הזאת כאן. כלומר, אנחנו רוצים להגיע בדיוק לסיפור הזה שפה, אוקיי? אז בואו נשים לב ונבין מה למעשה קורה. אז אם אנחנו מסתכלים, פה זה ה-MSB, פה זה ה-LSB, אז פה זה לצורך העניין אותו ה-0 שלנו, פה זה נגיד ה-8, פה זה ה-16,
ופה זה ה-24. אוקיי? בפועל, אז מה אנחנו רוצים לעשות? אז אנחנו רוצים את הבית הראשון שיהיה לנו לצורך העניין אותו ה-1D. אז הנה אתם יכולים לראות אותו הבית הראשון, וזה מה שאנחנו רוצים לעשות. נכון, הבית הראשון מחזיק לנו את 1D במערך של התווים שלנו. אז בואו כאן נתחיל לפעם בצורה של חיבור, אחרי זה אנחנו נפוק אותו עוד פעם לעניין של עולה. אז אם אני עושה פה ריסטור, אני עושה פה בית במיקום 0, אז אם אנחנו גם כאן נסתכל פה בואו נעשה לנו גם כן, אז טוב, יש לי את זה כבר פה, אז יהיה בסדר. בואו נכנס. מבחינת ה-29 כי זה בדצימלי, אתם לא תוכלו, אבל אולי יש לי פה גם כאן אפשרות, זה באקס דצימלי. הנה, אוקיי? אתם רואים כאקס דצימלי, אתם רואים את זה ממש את אותו ה-1D שלנו, בסדר? רק איך אני מחזיר עכשיו חזרה אליי למשמור. אולי פשוט נעיף, כן. אז זה כביכול אותו ה-29, אבל בכל מקרה בואו ניכנס פה לתוך שנוכל לראות איך הדבר הזה לאט לאט נראה. אז בפועל מה קורה לנו באמת? עוד פעם תזכרו, בזיכרון אנחנו עובדים בצורה הפוכה, כלומר אמנם אנחנו רואים את ה-1D ככה, אבל בפועל זה איך שזה באמת כתוב, ה-1D כביכול כאן, אוקיי? אז באמת את הדבר הראשון הזה אנחנו עשינו, אוקיי? אז באמת זה פשוט לחבר את בית במקום 0. ועכשיו אנחנו עשינו את הדבר הזה. עכשיו אני לא רוצה לעשות override, אוקיי? אני רוצה להעביר את הבית הבא שהוא למעשה יהיה לי פה, אוקיי? אז פעם ראשונה אנחנו לא צריכים לעשות כלום, כי אנחנו נמצאים בבית ה-0, נכון? זה אותו בית, אוקיי? במקום 0. בסדר? עכשיו אנחנו רוצים, אבל במקום 1. אוקיי? Okay? לא רוצה כביכול שיעשה פה override הזה. אז מה אנחנו אמורים לעשות? אנחנו אמורים לעשות shift left. בסדר? אז אם אנחנו נמצאים כרגע היינו כביכול כאן, אז איך אנחנו מגיעים לצורך העניין פה? אנחנו עושים shift left של כמה? עוד הפעם, 8 ביטים כדי להגיע לכאן. לבייס הזה אם תרצו, כדי שנוכל לשים פה את אותו הבית שלנו שזה 8 ביטים. אז מה אנחנו עושים? אני רוצה לחבר פה, קודם כל אני רוצה לשים את הבית הזה, אוקיי, אז אני מדבר כמובן על בית אחד, אבל אני רוצה לשים אותו לא במקום הזה כאן, אני רוצה לשים אותו פה. ולכן אנחנו צריכים לעשות shift left של 8 ביטים. אז בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. אז מה שאני כרגע עושה, בואו נגיד נעשה לנו כמו שעשיתי בציור עצמו. נעשה פה נגיד כזה דבר ונעשה בית במיקום 1, בסדר, להוסיף כאילו את, כבר עשינו פה את בית במיקום 0, עכשיו את בית במיקום 1, עכשיו עוד פעם זה טעות כי זה לא עשיתי פה את השיפט, אנחנו רוצים לעשות כמו שאמרנו שיפט לפט של 8 של הסיפור הזה, בסדר? אז איך אנחנו עושים את זה? אני עושה במשהו כזה, אוקיי? וזאת אומרת שהבית הזה שכאן, אוקיי? הבית שלנו הזה שכאן, הוא בסופו של דבר ייכנס פה אחרי 8 ביטים, כלומר למיקום של הבית השני שלנו, איך שזה אמור להיות. אז בואו נעשה את זה. אם אני אקח פה את הדבר הזה. אז עכשיו אתם רואים, הכנסנו פה את שניהם. עכשיו בפועל, אני עדיין צריך להמשיך, זה שיש פה 0-0 זה כי אנחנו עשינו את זה מלכתחילה פה 0, אבל בגדול אנחנו אמורים באמת להמשיך פה עם הסיפור, נגיד משהו במיוחד דרך זבל. אתם יודעים מה, בואו נעשה נגיד רוונה, נגיד משהו כזה, אז אתם ממש יהיה לכם קל לראות את זה. אוקיי, אז אולי כאינטג'ר זה בכל מקרה יהיה 0? אז אפילו לא זכרתי את זה, אוקיי? אבל בכל מקרה אתם מבינים את הרעיון. אנחנו גם עדיין לא בכל מקרה יכול לקרות לנו מצב שלא דווקא יהיה לנו שם 0 ו-0. יכול לקרות מצב שיהיה לנו באמת שם מספר. בכל מקרה אנחנו צריכים להמשיך להעתיק, אנחנו לא צריכים לעצור כאן. אלא אם כן, היינו לצורך העניין לא באינטג'ר והיינו רק בשתי בתים והיינו מדברים על שורט, מה שנקרא ב-C. אז בכל מקרה אנחנו ממשיכים לפי אותו הסיפור, מה אנחנו רוצים לעשות. אז אנחנו בפועל רוצים הפעם ללכת עם לקחת את הבית, איפה זה שלנו, את הבית הזה שכאן, נכון?
זהו, זאת הבית השלישי שלנו, אנחנו רוצים לדלג על זה, אנחנו רוצים לדלג על זה, ולהגיע כביכול לפה. אז כלומר, אם קודם לכן אנחנו עשינו שיפט לפט של 8, אז אנחנו צריכים לעשות שיפט לפט של 16. וכמובן, אותו הדבר גם כן לגבי האחרון, אז אליו אנחנו פשוט עושים 8, 16, 24, אוקיי? כדי להגיע לפה. אז בואו נתחיל באמת למלא פה את הסיפור. אז בגדול מה שאני רוצה לעשות זה משהו כזה, יש לי פה עוד 1, 2, יש לנו פה את 2, 3, יש לנו פה 16, 24, ובסופו של דבר זה אמור להיות סבבה. אז בואו נראה, קודם כל כבר אתם רואים באמת המספר עצמו כדצימלי, באמת חזרנו ל-11,549 כמו שהיינו אמורים לחזור אליו מלכתחילה, אז כבר אנחנו מבינים שזה טוב, ואם אנחנו מסתכלים בכל מקרה פה, אז אתם רואים באמת שזה עובד בסדר גמור. עכשיו בואו נעשה את זה באמת בלולה, בואו נעשה לחשוב על גם כן איך אנחנו יכולים לפתור את הדבר הזה. בואו ננסה רגע לחשוב. אז בואו נראה, במקרה הראשון, בואו נתחיל רגע לנסה תלולה וכבר נראה לי פה לסימון על הדרך. עשינו int i שווה 0, i קטן מ-4, i פלוס פלוס. בכוונה, אני אמור את זה ככה שיהיה בצד שנייה אחת שנוכל לחשוב. אז בואו נראה. אם אנחנו במיקום הראשון עוד הפעם, אז אנחנו פשוט לוקחים את הבית עצמו. אז נעשה אם אנחנו לא, אם i שונה מ-0, בסדר? אז בואו נראה מה אנחנו רוצים לעשות. אז אנחנו כאילו מדברים כרגע על המקרים הללו. בואו נראה. אז קודם כל אני יודע שאני לוקח את ריסטורד, אוקיי, ו... אני צריך לעשות פלוס שווה, כי אני הולך להוסיף את זה לסופו של דבר. אגב, גם כן מי שרוצה יכול לראות גם כן איך הדבר הזה מתווסף פה, אבל זה לא כזה משנה, כבר הרבה אנחנו משתמשים עם זה. אולי אני אפילו אעיף את זה, לא יודע. טוב, נשאיר את זה מקסימום, מה יכול לקרות? או לא יודע. בכל מקרה, בואו נתחיל להסתכל. אז אנחנו עכשיו אמורים להתחיל לעשות את ההוספה הזאת עצמה. בסדר? אז בואו גם נתחיל לראות מה אנחנו צריכים לעשות. אז קודם כל אני צריך בוודאות את בית במיקום i, בסדר? i במיקום i, ואנחנו צריכים לעשות... אז זה בדיוק אותו הסיפור. לעשות shift left של 8 כפול אותו ה-i שלנו, נכון? אני לא טועה, בוא נעשה את זה לחשוב. אז כאשר אנחנו פעם הראשונה, אז i עצמו שווה לאחד, זה יהיה 8, פעם שנייה 16, כן, זה בסדר גמור. ובאלס שלנו, אגב, באלס פה, מה היה לנו כאשר אנחנו עשינו כאן, נכון? אוקיי, כי פה אנחנו תבינו, אני רוצה עוד שנייה אחת, תגיד באיזושהי נקודה. אבל בכל מקרה פה באלס שלנו, אנחנו צריכים פשוט, כי זה הפעם הראשונה, כי בכל האלס שלנו זה הפעם הראשונה כאשר i שווה ל-0, אז אנחנו צריכים לשים אותו בתוך את הבית הזה למקום 0. אז אני לוקח פה פשוט נטו את מה שכתבנו כאן וישים אותו פה, בסדר? זה הסיפור, ובגדול אנחנו נראה אם לצורך העניין נעשה לנו אחרי זה אחוז דוק, נגיד בצורה ממש פשוטה כזאת, אם נעשה לנו אחוז D של אותו הריסטורט שלנו. אוקיי, בואו נעיף לי את כל הסיפור הזה שפה. אז את זה אפילו אנחנו לא צריכים אולי לעשות. אוקיי, אז זה אמור לעבוד. בואו נראה שבאמת עובד. יופי, לא קיבלנו שגיאה, זה כבר טוב, ואנחנו רואים באמת שהמספר עצמו הוא נכון. עכשיו, בואו נעשה לנו, רק למה מחקתי את הפרינט של הדבר הזה, רק לראות שזה הכל בסדר. בואו ניתן לי אותו פה. ואולי גם כן ניכנס פה למצב דיבור ונראה איך הדבר הזה באמת עובד של הריסטורד. אוקיי, אז עשי לנו פה ברק פוינט, טה-טה-טה, והוויז'ואל סטודיו כרגיל מתחרפן, ואני לא חושב שזה ככה כל כך הרבה זמן, פשוט לא ראיתי הוויז'ואל סטודיו כל כך הרבה זמן עם כל השטויות האלו של הלינקס.
טוב, בכל מקרה, עם ה-GCC אפשר. כן, אז בואו נראה. אנחנו נמצאים כרגע כאן, אוקיי? זה למעשה אותו הריסטורט שלנו. ובואו נראה לזה איך אנחנו מתחילים לשחזר מתוך המערך של הבתים את אותו המספר. איך זה, מה למעשה קורה פה? אז בואו נראה. אז בפעם הראשונה, כמובן שהתנאי הזה לא התקיים, אז בפעם הראשונה אנחנו נמצאים כאן. כלומר, ייכנס לנו פה את אותו הבית אחד, פה בריסטורט. אז בואו נראה מה קורה לנו פה. אתם יכולים לראות, נכנס לי פה את אותו ה-1D. עכשיו, הפעם השנייה, מה קורה? אנחנו נכנסים באמת לתנאי הזה כבר שפה. ומה אנחנו לצורך העניין אומרים? אגב, מי שאולי רוצה טיפה אולי לחסוך, במקום לעשות פה עם if ו-else, יכול לשים את זה פה בחוץ, ואז פשוט נטו רק לעשות את השאר. מה שנוח לכם, לא יודע. בכל מקרה, בואו ניכנס, אז i עצמו לא שווה ל-0, אז אנחנו אומרים שהבית במקרה השני שלנו ייכנס במיקום שפה כביכול, אוקיי? כי תזכרו, אנחנו עובדים הפוך ממה שבאמת איך זה נראה, כי זה לפי ליטילנדיאן. אז פה אמור להיכנס לי אותו 2D, באמת אותו 2D. עכשיו, אתם לא תראו שינוי כי זה בכל מקרה אפסים, אבל אתם מבינים את הרעיון, זה באמת עושה זה, כאילו זה לא יהיה באדום, אבל זה מה שזה עושה. בפועל אחרי זה מסיים לנו פה את הסיפור, ואז באמת יש לנו את המספר עצמו שרצינו, סיימנו פה את הלולה, וזה באמת מדפיס לי את המספר הנכון. קחתי עוד הערה אחת קטנה, תשימו לב, שמבחינת אם אנחנו מסתכלים על הלולות עצמם שיצרנו פה, אז כאשר אנחנו יוצרים את המספר, אז בפועל תזכרו, אנחנו רוצים לשים את זה במערך של בתים כבר, כל פעם בבית אני מכניס מה שצריך. אבל כאשר אנחנו יוצרים את המספר, ולמעשה בסופו של דבר התוצאה של חיבור של כל אותם הבתים, אותם השיפטים מהמקומות הנכונים. אז תשימו לב שיש פה את העניין של פלוס במידה ואנחנו לא נמצאים בבית הראשון. עכשיו אנחנו באמת נתחיל ללמוד איך למעשה לפתוח קובץ על ידי ה-System Call Open ולא עם F-Open ולקבל File Descriptor. אנחנו נעשה את זה בכמה חלקים כי יש פה כמה דברים שאנחנו צריכים לדעת. בואו נתחיל כרגע עם הדברים הפשוטים. קודם כל, ממה שזה מראה פה, אנחנו צריכים לייבות את הספרייה שנקראת FCNTL. בסדר? כדי באמת להשתמש עם אותו האופן. כרגע, לצורך הפשטות, בואו נשתמש באמת ונכיר את הצורה הזאת. כלומר, שאנחנו משתמשים רק עם שני פרמטרים. אוקיי? קודם כל, מה הפונקציה הזאת עושה? היא למעשה פותחת לנו קובץ, וגם יכול להיות שהיא תיצור אותו. ואנחנו נראה בדיוק איך. אז כרגע אנחנו מתייחסים כרגע לתבנית הזאת שכאן, יש לנו שני פרמטרים. יש לנו פה את הפס ויש לנו פה את הדגלים, או אם תרצו, ביטי הבקרה שאיתם אנחנו נעבוד. אז בואו נתחיל לקרוא, בואו נטיפה נגדיל. The open system call opens the file specified by path name. If the specified file does not exist, it may... קיצור, זה עלול ליצור לנו את אותו הקובץ אם אנחנו נשלח לשם את הדגל עצמו שנקרא OCreate. אוקיי, עד לפה סבבה. עכשיו, the return value of open is file descriptor, כמו שאנחנו יודעים, ואנחנו יודעים בדיוק מה זה file descriptor, אנחנו יודעים בדיוק את אותו עניין של הטייבל וכל הסיפור הזה, איך למעשה כל ה-file descriptor עצמו עובד. מי שלא בדיוק יודע או לא בדיוק בטוח לגבי זה, למרות שהוא לא חייב לדעת, אבל בכללי מי שרוצה, עשיתי לזה לפני כמה שיעורים, איזשהו סרטון שמסביר את זה בצורה מאוד מאוד טובה. אז אנחנו נדלג פה על הדברים, כי אין לנו מה לקרוא, אנחנו כבר למדנו על זה. בקשר למדנו על אותו file descriptor, אבל עכשיו בואו נדבר באמת על אותם הדגלים שלנו, בסדר? אותו הפרמטר השני למעשה, אם אנחנו מקבילים את זה ל-F-Open עצמו, כאשר אמרנו איך אנחנו רוצים לפתוח את הקובץ, לקריאה, כתיבה, הוספה ובלה בלה בלה. בסדר? אז נתחיל עם מה שאנחנו נשתמש, אוקיי? כי יש פה הרבה הרבה כאלו, ויש פה גם חלק ש... בחיים לא היינו להשתמש בהם. אז בכל מקרה, יש פה גם כן את אותו ה-append, למרות שאנחנו לא נשתמש בו, אבל נקרא כי זה אולי קצת כן חשוב. The file is opened in append mode, append mode. Before each write, the file offset is positioned at the end of the file. אוקיי? כאילו בשביל לצורך העניין, כאשר אנחנו רוצים להוסיף, אז בסופו של דבר, מצביע עצמו, כלומר איפה אנחנו נהיה מבחינת הקובץ עצמו, אז כמובן שהסמן עצמו, כביכול כסמן, יהיה בסוף הקובץ, שמשם אנחנו נוכל הרי להתחיל להוסיף. וגם כן, אתם רואים, אגב, יש לנו פה, אני רואים כמו שיש לנו סיק, אז פה יש לנו אל סיק, אז ככה שזה נחמד. אבל זה לגבי זה, עכשיו יש לנו פה גם כן את O-Create.
אז פה אם אני לא טועה, בשביל ממש ליצור קובץ, אוקיי? אז נגיד אם אנחנו עושים רייט, אני חושב שזה לא מספיק, אבל עוד שנייה נקרא, יש לנו ממש משהו שנקרא O-Create, אז זה לצורך העניין, אם הקובץ עצמו באותו הפאף נאם למעשה לא קיים, אז זה לצורך העניין יוצר אותו. לא הולך לקרוא פה את כל הסיפור הזה, פחות מעניין. יש לי פה את ה-O-Write אולי, O-W, איך קוראים לזה שם בדיוק. לא יודע, זה בטח O-W, לא זוכר מה. אין לו זה בדיוק פה. אבל בקיצור, מה שזה אומר, זה לצורך העניין, אתם רואים, כאילו W-R הכוונה עצמה ל-Write Only, רק עבור כתיבה, ויש לי פה את אותו RD, שזה אומר Read Only, אוקיי? שזה עבור קריאה. וגם כן כנראה יש לי פה את מה שגם שניהם יכולים לעשות, גם read וגם write. בכל מקרה, מה אנחנו רוצים כרגע אנחנו לעשות? אנחנו רוצים לפתוח קובץ, אנחנו רוצים לפתוח בהתחלה, נכון, כאשר אנחנו, לפני בכלל שנתחיל בעלי מצוקת עם הצד עצמו של השולח, אנחנו רוצים לפתוח את הקובץ לקריאה. אז אנחנו נשתמש עם open, נכון? אנחנו נשים פה כפרמטר ראשון את אותו פאף שלנו, וכפרמטר שני אנחנו נשים את הדגל עצמו, את הדגל של כף תחתון הזה, RD only, נכון? אבל אנחנו לא הולכים לקרוא קובץ טקסט, אז אנחנו צריכים באמת להגיד לו בנוסף שזה יהיה קובץ בינארי, או אני לא מצאתי את זה פה, אני רואה את זה, זה אמור להיות או בינארי משהו, ואני לא מוצא את זה פה, אבל בקיצור אנחנו צריכים לשלוח גם כן את הדגל עצמו שאנחנו הולכים לקרוא קובץ שהוא בינארי. עכשיו, יש לנו פרמטר בסופו של דבר אחד של הדגלים, אז איך אני יכול לשלוח יותר מדגל אחד? אז בשביל זה יש לנו את ה... אם אנחנו כמובן מדברים על מטל ביטווייז, יש לנו את האור הזה, אוקיי? ובפועל זה הולך משהו כזה לצורך הדגל שלנו, אוקיי? יכול לצייר לנו 0-1, כאילו דלוק או כבוי. ואם לצורך העניין אז אני שולח, נגיד, אם נעשה לנו את זה... בוא נגיד שהריד, אז נגיד שזה R, אוקיי, לצורך הפשטות, כאילו אותו ORD only, ויש לנו את ה-OR binary, אוקיי? ויש לנו את ה-B. זה נגיד הפרמטר השלישי שלי. אז אני עושה למעשה משהו כזה, אוקיי? כפרמטר שלישי. יש לי פה את הדגל הזה כאן, הדגל הזה כאן. זאת אומרת שלצורך העניין, אז זה כביכול יהיה, אם תרצו, אוי, כביכול אולי סוג של אחד, וגם כן זה אחד. בכל מקרה, במקרה שיש לנו באמת אותם ביטי בקרה, את אותם האלו, אז יש לנו פה אחד ואחד, אז זה נותן לי אחד. כלומר, בפועל זה יפה לי, זה עיקרון למעשה שזה עובד. גם אם אחד מביניהם באמת הדלוק, עדיין זה יעבוד לי כמו שצריך. אז בקיצור, אנחנו שולחים לפה את אותו, בשביל לשים פה יותר מדגל אחד, אנחנו משתמשים עם אותו עיקרון של ביטווייז בקשר לאותו האור הזה שכאן. ככה אני יכול להוסיף למעשה דגלים. אז זה כאשר אנחנו רוצים... כאשר אנחנו רוצים לקרוא. כאשר אני רוצה לכתוב, אז לצורך העניין באותם הדגלים, ופרמטר שלי שאני מסתער, כמו זה פרמטר השני שפה, אז איך אני עושה לצורך העניין כאשר אני רוצה ליצור קובץ ולכתוב לתוכו, אוקיי? כי בסופו של דבר אנחנו רוצים ליצור את התמונה על הדיסק, אנחנו רוצים ליצור קובץ, נכון? אז איך אנחנו הולכים לעשות את זה? אז אנחנו הולכים להשתמש קודם כל בדגל עצמו של הרייט שלנו, אבל בנוסף אנחנו רוצים גם כן ליצור קובץ, אז גם כן באותו ה-O-Create, וגם בנוסף אנחנו רוצים להשתמש בבינארי, ולכן זה ככה. זאת אומרת, שאלו הדגלים שלנו כאשר אנחנו רוצים ליצור קובץ בינארי עם אותו ה-Open. נגיד שהמטרה שלנו הושגה, והצלחנו עם Open לפתוח את הקובץ, את התמונה שלנו לקריאה. מה הדבר הראשון שאנחנו רוצים לעשות, אמרנו? אנחנו רוצים למצוא את הגודל של הקובץ, אז איך אנחנו עושים את זה כאן? בדרך הפשוטה ביותר. אז יש לנו פה למעשה איזשהו מבנה שלמעשה נותן לנו אינפורמציה עבור אותו הקובץ שלמעשה שפתחנו. אז יש לנו פה קודם כל כמה ספריות ליבות, הספריות הללו. טייפס אני מאמין זה רק אם אנחנו ממש מתעסקים פה עם הטייפ עצמם של אותו המבנה, אבל אם בכל מקרה עושה לו קאסט אז אולי לא ממש נהיה חייבים אותו. ולגבי השאר אנחנו כן נצטרך. עכשיו לא בדקתי בדיוק איפה נגיד לצורך אלה הפונקציה עצמה שאנחנו נשתמש בה, אם היא נמצאת פה או פה, אבל לא כרגע משנה, פשוט נלווה שתי הספריות, זה הכל טוב, מי שרוצה יכול לבדוק בעצמו, פשוט לצורך העניין נגיד לא לעבוד את הספרייה, ואז לראות אם זה מקבל שגיאה פה או פה. בכל מקרה,
יותר מעניין אותנו איך אנחנו עושים את הדברים. אז בואו נסתכל. Description. Dysfunction, אוקיי, כשמדברים על אותם הפונקציות, יש לנו פה למעשה כמה פונקציות. יש לנו stat, יש לנו fstat ויש לנו lstat. אנחנו נשתמש באופציה הזאת. למה אנחנו נשתמש באופציה הזאת? כי בסופו של דבר אנחנו פותחים את הקובץ עצמו על ידי open, ומאופן חוזר לנו למעשה file descriptor. ואם תשימו לב, הפרמטר הראשון פה זה אותו ה-file descriptor, ולכן אני ארצה להשתמש בפונקציה בצורה הזאת. אוקיי? בפועל איך זה עובד? כפרמטר ראשון אנחנו נותנים פה את אותו ה-file descriptor, כפרמטר שני אנחנו נותנים פה מצביע למבנה שנקרא stat. אוקיי? ולמעשה שם יוחסן לנו בסופו של דבר, כאשר אנחנו נקרא לפונקציה הזאת, נכון כמו שזה בטח ירשום לנו פה, יוחסן לנו שם כל האינפורמציה עצמה בקשר לקובץ, למה שכמובן הם נותנים לנו. אז קודם כל בואו נתחיל לקרוא. אז this function return information about a file, no permissions are required on the file itself. כלומר, זה מחזיר לנו אינפורמציה עצמה לקובץ, ולא נדרש פה איזושהי גישה מיוחדת, אבל יש פה איזשהו מצב שכן צריך גישה, במידה ואנחנו משתמשים במשהו שאנחנו בכל מקרה לא יכולים להשתמש, אז פחות כרגע מעניין אותנו. אז כמו שאמרתי, אנחנו הולכים לבחור בסוג הזה של הפונקציה. עכשיו, בפועל, אז מה אנחנו נצטרך לעשות? אנחנו נצטרך להקצות או על גבי הרמה או על גבי המחסנית. אני בוחר את זה על גבי המחסנית, כי אין לנו טעם בכל מקרה אני עושה את זה באיזושהי פונקציה, וזה רק לשם אנחנו נצטרך בשביל נטו לקרוא את האינפורמציה עצמה על הקובץ, ואחרי זה לא מעניין אותי. אז אני אשתמש בהקצה סטטית על גבי המחסנית, ואני ארצה ליצור לי איזשהו משתנה מורכב מאותו הטיפוס הזה, אותו המבנה שלנו, אותו הסטאט. ובסופו של דבר, אני גם כמובן אתחיל אותו, אבל בסופו של דבר, אני, כאשר אני אשלח את זה לפה, אני אשלח אותו כמצביע, אני אעשה ampersand לאותו אותו המשתנה המורכב שלי, שיפוך להיות כביכול כמצביע, שבאמת כל פה זה יהיה מרוצה. אוקיי, אז ככה זה יהיה כאילו כביכול אופן הפעולה עצמה. בפועל בואו נתחיל לראות משהו במבנה הזה. לא יודע אם נקרא את הכל או זה מעניין אותנו הכל, אבל בואו נקרא פה לפחות חלק. או לפחות, בואו נסתכל מה יש לנו פה. בואו נראה אם יש לי פה עוד דברים מעניינים חוץ. קודם כל, מה שאנחנו צריכים. בואו נתחיל עם מה שאנחנו צריכים, אחרי זה פחות אולי מה שאנחנו פחות צריכים. בכללי יש לנו, אתם רואים, כאשר אנחנו ניצור את המבנה הזה, נכון, נשלח את זה בסופו של דבר לפונקציה, בסופו של דבר האינפורמציה עצמה תיטען לנו לתוך אותו המשתנה המורכב. אז כאשר אנחנו ניגש למשתנה המורכב הזה, לאותו המבנה שלנו, וניגש לשדה הזה שפה, אנחנו למעשה נוכל להגיע לגודל עצמו של הקובץ שלנו. אתם רואים, total size in bytes, שזה בדיוק מה שאנחנו רוצים, נכון? בשביל, כמו שדיברנו בהתחלה, אנחנו רוצים להשיג את הגודל עצמו של הקובץ. עכשיו, יש לנו פה את ה... הנה, אלק אמרתי איזשהו, לא זוכר אפילו אמרתי לקושי הזה עצמו, כי זה לא באמת מעניין אותי. אז יש לנו פה משהו שנקרא off קו תחתון T, שבטח מוגדר לנו בתוך אותו ה-types. לא מעניין אותי, בקומפיילר אותי זה ראה לי זה כלונג אינט, אז זה כבכל מה שאנחנו נעשה את זה. ובקיצור, אז אני אומר, אני רוצה לגשת בסופו של דבר למשתנה המורכב שהוטען לשם, האינפורמציה עצמה של הקובץ. אני רוצה לקרוא משם את השדה הזה עצמו, של אותו הגודל שלנו בבתים. עכשיו יש פה עוד כמה דברים נחמדים שאפשר באמת לקרוא משם. בוא נגיד, אם אנחנו נלך דווקא לדברים שלי אולי יותר מעניינים אותי לצורך העניין, אוקיי, כי גם חלק מהם אני לא קראתי בדיוק מה הם עושים, וגם כן עוד פעם לא מעניין אותי, אבל נגיד אפשר לדעת משם לצורך העניין, מתי פעם אחרונה ניגשו לזה, מתי פעם אחרונה ערכו את הקובץ, וכל מיני דברים כאלו ואחרים שאפשר לקחת פה. אז ככה שזה מאוד נחמד, אבל בכל מקרה אנחנו צריכים פה את הגודל עצמו, זה מה שמעניין אותנו. וזה מה שאנחנו למעשה נעשה. אנחנו נחזור פה לאופן הזה שוב, כי קודם לכן ראינו רק את הדבר הזה. בפועל, כאשר אנחנו נרצה לקרוא, אני אשתמש בצורה הזאת של האופן, כלומר עם שני פרמטרים בלבד. אבל כאשר אני ארצה לכתוב את הקובץ לדיסק, כאשר אני אקבל אותו דרך הסוקט ואכתוב אותו בדיסק, אז אני ארצה להשתמש דווקא עם הדבר הזה שכאן, וכן להשתמש עם אותו הפרמטר השלישי. עכשיו, כדי להבין בכלל מה זה, אז פתחתי פה stack overflow, שנוכל להבדיל מה הקטע, מה ההבדל בין אותם הדגלים לבין אותו המוד.
ובכללי מה שהוא למעשה מסביר לנו, הוא אומר משהו כזה. הוא אומר, אותו העניין של הדגלים, זה כאשר אנחנו פותחים את הקובץ, זה כאשר הקובץ עצמו כרגע פתוח עם אותו האופן שלנו, אז ה-File Descriptor, לצורך העניין, המאפיינים שאנחנו ניתן כפרמטר שני, איך אנחנו רוצים לפתוח את הקובץ, זה אותם הפלגס שלנו. כאשר הקובץ עצמו פתוח עכשיו, אוקיי? עם אותו ה-File Descriptor, מה אנחנו יכולים לעשות? במקרה פה, הוא נתן פה דגל של קריאה בלבד. זאת אומרת, זה מה שאנחנו צריכים לעשות במקרה שלנו. אני כרגע רוצה נטו פעם ראשונה, נכון? צד השולח, לפתוח את הקובץ, סליחה, רק בשביל קריאה. אז אין לי טעם להשתמש עם הפרמטר השלישי. אבל כאשר נגיד אני רוצה עכשיו מהצד של, אני מדבר על דוגמות שלנו, כאילו כביכול שתוכלו להבין. כאשר אני מדבר על הצד המקבל, הוא בסופו של דבר אמור לקחת את אמור כאילו כביכול ליצור את התמונה, נכון? אז בכללי מה שאני רוצה למעשה גם כן להשפיע עליו, קודם כל בכללי כאשר אני פותח את הקובץ עצמו, אז אני רוצה למעשה אמרנו את הדגלים עצמם שאמרנו קודם לכן, נכון? כדי אחד בשביל לכתוב, אחד בשביל ליצור ואחד שזה באמת קובץ בינארי. אבל מה זה למעשה אותו עמוד השלישי? עמוד השלישי אומר שאנחנו יוצרים קובץ, מהם לצורך העניין הגישות או אותם מאפיינים כאשר מישהו בעתיד ינסה לפתוח את הקובץ יוכל לעשות. טוב, אז בואו נמשיך, בואו נסגור את זה ולמעשה נבין איך להשתמש עם המוד. אז גם פה פתחתי סטאק אוברפלו שלמעשה יעזור לנו להבין, רק נחזור מה המוד עושה. אז אמרנו, כאשר אנחנו יוצרים לצורך העניין קובץ, אנחנו רוצים לתת משהו שהוא לא ברירת המחדל, איזשהו הרשאות לגבי מי שבעתיד יפתח את הקובץ, מי, כאילו, איזה בדיוק של משתמש הוא צריך להיות ומה יהיו הגישות לאותו המשתמש, ואת זה אנחנו קובעים בפרמטר השלישי באופן, מה שנקרא מוד. בפועל זה כביכול כמו דגלים שלמעשה מחולקים לנו ל-3-3, מי שרוצה גם כן יכול אולי להסתכל על זה כמערך דו-ממדי, אבל אני אסביר מבחינת איך אנחנו שולחים. בכל בוא נראה נגיד דוגמה, אוקיי? אז יש לנו פה נגיד לדוגמה שאפשר לשלוח שנותן לנו 0644. מה זה למעשה אומר? עוד שאנחנו כמובן ניכנס פה לכל הדברים ואנחנו נסביר רק ונבין. קודם כל אותו ה-0 זה איזושהי תחילית, כמו שלצורך העניין מספר x דצימלי אומר שיש לנו את אותו ה-0x, אז פה מדובר על אותו 0. אוקיי? נראה לי שזה קשור למספר האוקטלי של בסיס 8, שזה כביכול קידומן שלו, אבל פחות קריטי. אז כרגע כאן פחות קריטי. אנחנו אמרנו שיש לנו למעשה 3-3. אז קודם כל, מבחינת המיקום עצמו של הביטים, אז כאשר אנחנו מדברים על המיקום, אז זה מבחינתי אותו הביט הראשון, הביט השני והביט השלישי. מה הם למעשה מייצגים? הם מייצגים על איזה משתמש אנחנו מדברים. אז פה אנחנו מדברים על יוזר, על אותו האונינג, אז זה כאשר אנחנו מדברים עליו, אז אנחנו מדברים על הביט במקום הזה, אנחנו מדברים על הביט על אותו המשתמש הזה, וכאשר אנחנו מדברים על הביט השני, אנחנו מדברים על אותו גרופ שלנו, וכאשר אנחנו מדברים על השלישי, אז זה אותו האותר שלנו. עכשיו, אז בכל, זה לצורך העניין, כביכול למה זה 3. עכשיו, בתוכם, אוקיי, לכן אני אומר, אפשר להכניס את זה גם כן כמערך דו-ממדי כזה. לכל אחד יש את הסוגי ההרשאות שאנחנו מאשרים או לא מאשרים שיהיו לו. אז יש לנו של read, write, execute, שאני לא יודע מה זה, וגם כן לא מעניין אותי, כן, לא משתמש בזה. אבל אלו סוגי הרשאות, אוקיי, שאנחנו יכולים לתת עבור כל אותו משתמש. אז עכשיו הוא גם כן תראו את התגובה ממש יפה, הוא נתן לנו פה כאיזושהי טבלה, במקום שנשתמש פה עם נגיד אולי בינארי, אז נשתמש פה עם בסיס 8, ואז הרבה יותר קל לזכור וגם כן לרשום את המספרים לעולמות שלי, אין זיכרון וגם כן לא לזכור את זה אחר כך, אבל בכל מקרה כשיש. אז בואו נתחיל להסתכל. כאשר אנחנו רוצים execute, אז מבסיס אוקטלי אני עושה פה 0-1, write אז 0-2, write ו-execute 0-3, read 0-4, read ו-execute 0-5, read ו-write 0-6, read, write, execute 0-7. אז בגדול בואו נתן פה, איזושהי דוגמה. אתם רואים, אז אמרנו 0 זה קשור לתחילית כנראה של אותו בסיס 8, לא מעניין. עכשיו מבחינתנו עבור אותו המשתמש הזה, עבור אותו היוזר, אוקיי? מה הוא למעשה אומר? הוא נותן לו 6. מה זה 6? אנחנו נלך לפה טבלה, וזה אומר לנו read ו-write. כלומר, הוא אומר שהוא נותן לאותו היוזר הזה גישות בעתיד לאותו הקובץ, גם של קריאה וגם של כתיבה. ועכשיו 4 הזה, ואנחנו מדברים על אותו הגרופ,
אז כאשר אנחנו מדברים על אותו הגרופ, הוא נותן לנו פה, אתם רואים את ה-4, והטבלה ה-4 זה למעשה ריד, והוא נותן איזה רגישה של ריד בלבד. כלומר, מי שהאונר הזה נותן לו ריד ורייט, ומי שהגרופ נותן לו רק ריד, וגם כן אותו האוטר, אותו האחרים האלו, בקיצור, אוקיי? להם הוא נותן גם כן גישה של ריד, אותו ה-4 זה שראינו כאן. אוקיי? וככה למעשה אנחנו עובדים עם זה של מוד, אז אגב, אם הוא רוצה לתת גישה מלאה לצורך העניין, בטח הרבה אנשים ראו את זה, שזה אותו ה-0777. אגב, גם כן אפשר אולי לרשום את זה בצורה כזאת, אבל צריך לראות איך אני עושה את זה, אם זה כמחרוזת או משהו, אולי נבדוק את זה עוד מעט. בכל מקרה, מה זה אומר לנו אותו 077? אז בואו נסתכל. אז נכון, 7 זה למעשה הגישה המלאה. אז 0 זה למעשה אותו הקידומת של הבסיס הזה 8. ואמרנו, המיקומים עצמם זה קשור לאותם הגישות. אז אם אנחנו רוצים לתת גישה מלאה לכל משתמש שהוא, אז אנחנו נותנים פה נכון לזה 7, לזה 7 ולזה 7. ולכן זה 0777. לכתוב את הקליינט והשרת, עכשיו אנחנו בקליינט. אז הקליינט עצמו, מה שהוא אמור לעשות, הוא אמור קודם כל, לפני בכלל החיבור עצמו של ה-TCP והסוקט, הוא קודם כל אמור להיטפל בתמונה. אוקיי? אז הוא אמור למעשה לקרוא את הגודל של התמונה ואת ה... תמונה עצמה. לאחר מכן, אחרי שאנחנו ישנו את הכל, וזה נעשה בתוך מבנה, אנחנו נשלח בשתי שליחות לשרת שלנו, בהתחלה את גודל התמונה, לאחר מכן את התמונה עצמה. ואם אתם רוצים להסתכל על זה בצורה כזאת, זאת אומרת שאנחנו מעלים תמונה לשרת, נכון בסופו של דבר? אז זה הסיפור. אז בואו באמת נתחיל לראות איך אנחנו עושים את זה. אז קודם כל, יש לנו פה את המבנה עצמו שלנו, בשביל שנוכל לדבר על האובייקט עצמו תמונה. יש לנו את השדה עצמו זייס והשדה עצמו דאטה, בשביל הגודל והתמונה עצמה, מידע של תמונה. בואו נראה מה אנחנו מתחילים לעשות. פה יש לנו פה את המייל עצמו, אז כמו אנחנו רוצים לטפל בתמונה, אז קודם כל אני יוצר לי משתנה מורכב. מאותו הטיפוס הזה של אותו ה-image struct שלנו, ואני מתחיל אותו. לאחר מכן, בסופו של דבר אני רוצה לקרוא אליו את התמונה שלנו, אז אני יצרתי פה פונקציה, אגב סתם עשיתי פה איזשהו פרינט כזה יפה לקליינט שנוכל באמת להביא בין הקליינט לשרת. בכל מקרה, אז עכשיו אני קורא לפונקציה עצמה read image, ובגלל שאני רוצה שהשינויים יישמרו, אז אני שולח מצביע על אותו ה-image, ואנחנו תופיעים את זה פה כמצביע, בסדר? לאחר מכן, מה אנחנו רוצים לעשות? בסדר, יש לנו כרגע את איך אנחנו רוצים לעשן את כל הסיפור של התמונה, את כל האובייקט. אז בואו באמת נתחיל לטפל באובייקט עצמו. אז מה אנחנו רוצים לעשות? אני רוצה ליצור לי פייל דסקריפטר. אז זה מה שאני עושה. לאחר מכן אמרנו שגם כן יש לנו איזשהו מבנה שקוראים לו סטאט, והמבנה הזה יכיל לנו את האינפורמציה עבור אותו הקובץ שלנו. אז זה נקרא struct stat, וקראתי לזה, סליחה, image stat. אם תרצו, אולי נשנה את זה אולי ל-image info, אולי זה טיפה יהיה יותר מובן. בסדר? אבל לדעתי לפחות. אוקיי? אז המשתנה המורכב הזה יחזיק לנו את המידע עצמו של התמונה. בסדר? כרגע גם כן מתחילת עולה 0. עכשיו בואו נתחיל. אז דבר ראשון שאני רוצה לעשות זה לפתוח את הקובץ עצמו לקריאה. אז אני משתמש עם ה-System Call Open, ואני אומר שאני רוצה לפתוח את התמונה הזאת שכאן לקריאה בלבד, אבל גם אומר שזה גם כן קובץ בינארי, בגלל שיש לנו פה למעשה משתנה אחד וזה עובד על גדלים, אני משתמש באופרטור הזה. כדי שאנחנו נוכל למעשה להשתמש בשני הדגלים במקום אחד. לאחר מכן, אנחנו אמור לחזור לנו משם איזשהו אנדל לאותו הקובץ, איזשהו פייל דסקריפטר, ואיך אנחנו יודעים אם זה עובד או לא עבד? אז בגדול, כאשר דיברנו על פייל דסקריפטר, אז אמרנו שזה פשוט מספר שהוא לא שלילי, כלומר הוא יכול להיות 0, אבל יכול להיות גדול מ-0. אז קודם כל, גם בכללי אמרנו שלמעשה השלושה הראשונים הוא בדרך כלל למעשה דפוסים בשביל ה-STDIN וכל האלו ולמיניהם, אבל גם כן יכול אפילו לקרות מצב
שבמקרה המקום הזה כן משוחרר לי, ואז זה דווקא יכול להיות אפילו במקום 0 או במקום 1 וכולי, ואנחנו עדיין צריכים לקחת את זה בחשבון שיכול לקרות מצב כזה. אז לכן כדי באמת להגיד שאיך אנחנו יודע אם יש שגיאה או אין שגיאה, אז לכן אני אומר, במידה ומה שחזר לי משם הוא למעשה מספר שלילי, אז בוודאות אני יודע שיש לי שם שגיאה. אגב, אפשר לעשות אולי ש-FD שווה למינוס 1, שזה גם איך שזה רשום כאילו כ-error שם, אבל זה לא כזה משנה. אז במידה ולא הצלחנו לפתוח את הקובץ, אז חזר לנו שם מספר שלילי, ואנחנו יוצאים מן התוכנית. במידה והצלחנו לפתוח את הקובץ לקריאה, את הקובץ הבינארי לקריאה כמו שרצינו, אז אנחנו יכולים להתחיל להתעסק איתו. אמרנו שלנו את הפונקציה עצמה fstat, נכון? שמה למעשה עושה? היא למעשה דרך אותו הפייל דסקריפטר שלנו, והפרמטר השני שאנחנו שולחים למעשה מצביע שלאותו משתנה מורכב שאמור להחזיק לנו את האינפו לגבי, או את האינפורמציה לגבי אותה תמונה, אז כל האינפורמציה עצמה תוטען לתוך אותו המשתנה מורכב שאנחנו עליו מצביע פה. זה גם כן, עוד שנייה, פשוט רציתי לדבר איתכם לגבי הגודל עצמו. עוד שנייה אנחנו נכנס לזה. אז בקיצור, כי זה איך שזה אצלי במערכת, יכול במערכת אחרת, ואיך שזה אצל מישהו אחר, זה כמות של בתים אחרת. בכל מקרה, בואו נמשיך רגע הלאה. אז בפועל, אחרי שיש לנו את האינפורמציה עצמה על התמונה, בתוך אותו משתנה המורכב, הוא כרגע מוקצה בצורה סטטית, אז אני ניגש עם האופרטור עצמו נקודה, וכדי להגיע לגודל, אני ניגש לשדה עצמו באותו המבנה הזה, נכון? יש את השדה עצמו שנקרא STCAS תחתון זייס, וזה מחזיר לי את הגודל בבתים של התמונה שלנו, וזה בדיוק מה שאנחנו רוצים. עכשיו נעשה לי פה כביכול איזשהו קאסט לאינט, למרות שאני לא חייב, כי זה אמרה מרומזת, אבל עכשיו בואו רגע נראה משהו קטן. טוב, בואו נסתכל כרגע על השדה עצמו, STZEISS, של אותו, מאותו המשתנה המורכב של האינפורמציה של התמונה שלנו. מהו למעשה הטיפוס שלו? אז הטיפוס שלו זה מה שנקרא off קו תחתון T, שבפועל למעשה מוגדר לנו בעדר עצמו שנקרא C-Types, אוקיי? כאשר חיפשתי פעם הראשונה בגוגל, ראיתי שזה באמת איזשהו פשוט שלם, אפילו גם כן signed, אוקיי? ו-32 ביט. אז סבבה, אבל בפועל, כאשר אני הגעתי פה לתוכנית, מסתבר שזה לא היה ככה. אז חיפשתי בגוגל ומצאתי פה נגיד את המקור הזה כאן, וזה רושם שזה לא בהכרח היה להיות 32 ביט, יכול להיות באיזשהו סביבות למיניהם, שזה מאפשר קבצים גדולים, אז דווקא אותו הטיפוס הזה אופטי למעשה מוגדר כאינטג'ר 64 ביט סיין. אוקיי? וזה מה שלצורך העניין אצלי קורה. אז כי זה לצורך העניין 8 בתים, ואנחנו רוצים לעבוד עם אינטג'ר רגיל שזה 4 בתים, זה לצורך העניין מספיק לי. אז זה מה שאני רוצה לעשות. הייתי לנו זה פה רק את ההדפסה שנוכל לראות את ההבדלים בין באמת האינטג'ר שלנו לבין אותו ה... טיפוס הזה אופטי במערכת שאני כרגע עובד עליה. אז בואו נראה את זה. פה זה השרת שלנו. טוב, לא משנה. ופה זה הקליינט. אם כבר עשיתי קליר, אז נעשה גם פה, שיהיה יותר נקי כבר. אוקיי, אז בואו נסתכל. זה כרגע פחות מעניין, בואו נסתכל פה. אז אתם יכולים לראות שבאמת זה אינטג'ר זה 4 בתים, לעומת שהטיפוס של השדה הזה כאן, אותו ה-OFT, הוא 8 בתים. אוקיי, אז משהו אחד אנחנו כבר יודעים, ובסופו של דבר, אז מה שאני רוצה לעשות, אני מבצע למעשה קאס, לא יכול לעשות את זה ממש מפורש, זה רק כדי שבאמת אני אוכל להראות לכם, אבל בפועל, איך זה באמת עובד ובצורה כזאת. אז עשיתי לנו פה איזושהי דוגמה קטנה, אוקיי, אתם יכולים לראות, נגיד איזשהו long long int שזה באמת 64 ביטים תופס, לעומת אינטג'ר שתופס לנו רק 32, או אם תרצו 8 בתים מול 4 בתים.
ומה שאני רוצה לעשות זה לקחת את אותו הלונג לונג לינד שלנו ולהכניס את הערך הזה 601.23 לתוך אותו הסמול. אז בואו נסתכל. נעשה את זה, נחץ פה על F5 ובואו נראה. אתם רואים גם משהו אחר, אני אצלם מזה גם שהם דרך כלל את הדרך שלהם F6 ואז אני מצליח לרשום את זה כל פעם בעצמי. בכל מקרה, זה לצורך העניין הזה שלנו, פה אותו מה שקראתי לו ביג, אותו הלונג לונג אינט, אוקיי? אתם רואים 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8. אוקיי, ולעומתו, כאשר אנחנו מסתכלים על האינטג'ר, נכון? אמנם רגע לא מאותחל, אבל בואו רגע אולי נעשה את זה שיהיה ככה, אבל הוא כן יהיה בואו רגע ניגש אל האינטג'ר הזה עוד פעם, ואתם יכולים לראות, הוא תופס לנו באמת 4 בתים, סבבה? וכאשר אני למעשה מבצע את ההמרה הזאת, אם אנחנו רגע נחזור עוד פעם לאותו הביג שלנו, לאותו הלונג לונג אינט, תשימו לב, באמת מבחינתנו הבתים האלו הם היותר חשובים, אוקיי? בפועל אז כאשר אנחנו נגיע לפה, למרות זה מספר קטן, אז אני לוחץ עכשיו על F10, ואתם יכולים לראות, טוב באמת, כאילו בתים עצמם אחרי, גם אם ברושם פשוט כבר 0-0, אז אנחנו לא רואים את זה, אבל אתם רואים באמת שזה השתנה. בואו ננסה לעבור איזשהו מספר גדול יותר, אני לא יודע, בואו נעשה משהו כזה, אני לא יודע מה הגבלה עצמה של אינט, אני לא זוכר בעל פה. בואו פשוט נזרום, מקווה שלא נגיע פה לגבול עצמו. רק אני רוצה שנעבור את השתי ספרות. בואו נראה עכשיו, ואתם יכולים לראות באמת שזה יתעדכן. ורק יותר חשוב, בואו באמת נוודא שהמספר עצמו כולו כאן. לא יודע כמה פעמים שרציתי פה, אתה כמובן שאם אתם עוברים, אז זה כבר מתחיל להיות בעייתי. צריכים שזה יהיה בגודל המקסימלי שלי. לא, נגיד בתקווה שזה בסדר פה, לא הסתכלתי על הגבולות, אבל אתם מבינים את הרעיון עצמו שזה בסדר גמור ואין לנו בעיה לעשות את זה. אוקיי, אז פה ביטלנו למעשה את ההמרה. אז בקיצור, מה עשינו כרגע? בינתיים פתחנו את הקובץ הבינארי לקריאה וגם כן קראנו בעזרת אותו המידע עצמו של התמונה מאותו המשתנה המוכר שלחנו בעזרת הפונקציה עצמה fstat וקיבלנו משם את הגודל, עשיתי לו קאסט לאינט ושמרתי את זה בתוך אותו הזייס של אותו המבנה שלנו כאן. לאחר מכן יש לי סוף סוף את הגודל עצמו, אז מה אני רוצה לעשות? עכשיו אני רוצה להקצות מקום על גבי הערמה עבור המידע של התמונה שלנו, זה למעשה להקצות מקום פה למשתנה המורכב כאשר יצרנו לנו איזשהו אובייקט ואני רוצה את אותו הדאטה להקצות עבור המקום מדויק. אז אני לוקח פה את image data ואני משתמש פה עם הלוק כדי להקצות על גבי הרמה מקום ואני אומר כמה בדיוק בתים אני רוצה. אני רוצה בדיוק בגודל של אותו הגודל של הבתים של התמונה שלנו, נכון? במידה וההקצאה עצמה לא צלחה, אז מה שאני עושה, אני סוגר את הפייל דסקריפטר שלנו ויוצא מהתוכנית. במידה וזה הצליח, אז מה אני רוצה לעשות? אני רוצה, אחרי שקצתי מקום עבור המידע של התמונה שלנו, אני רוצה לאחסן את המידע של התמונה בתוך אותו הבאפר הזה. אז איך אנחנו עושים את זה? אז בגלל שאני משתמש עוד הפעם בפייל דסקריפטר, אז אני גם כן מבחינת ה-read וה-write, במקום שרשמתי socket פייל דסקריפטר, אז רשמתי פייל דסקריפטר בכללי, שאני יודע שגם כן אפשר להשתמש בזה ממש לפייל דסקריפטר ולא רק לסוקטים. אז מה אני עושה? אני קורא נגיד ל-read v1, ככה גם כן נקרא, אם יש לנו בצ'אנקים, אז זה בכלל טוב לנו, אתם רואים שם ממש כבר פונקציה מעטפת מוכנה. אני שולח לפה את אותו הפייל דסקריפטר, אני שולח לשם את הבאפר עצמו שלמעשה הקצינו על גבי הרמה, אותו ה-image data שלנו, ואני שולח לשם כמה בתים אני למעשה רוצה לקרוא, ואני רוצה לקרוא בדיוק את הגודל של התמונה. לאחר מכן שסיימנו, אנחנו סוגרים את הפייל דסקריפטר שלנו, כי סיימנו לעבוד כרגע עם הקובץ. כאילו סיימנו בכלל לעבוד עם הקובץ בקליינט וסלמת. אוקיי, אז בואו נמשיך הלאה. אחרי שאנחנו סיימנו למעשה לקרוא את התמונה, יש לנו את הגודל ואת התמונה ביד, מה אנחנו רוצים לעשות? בשביל לשלוח אמרנו את הגודל של התמונה עצמו דרך הסוקט, אנחנו
נצטרך להמיר אותו, נכון, אנחנו יכולים להשתמש באותו הפונקציית מעטפת שלנו, הבית V1 הזה, אז נכון, אנחנו צריכים להמיר אותו, גם כן את אותו המספר שיהיה מתאים לדבר הזה כאן, ואמרנו, נכון, במקרה שאני רציתי לעשות את זה, להמיר אותו ממש מאינטג'ר למערך בתים. אז איך אנחנו עושים את זה? וגם כן נראה את הפונקציה הסופית שלי של אותה ההמרה הזאת. אז בואו נסתכל. איפה אתה נמצא לי רק? כן. אז אני קראתי לה convert into bytes, והיא מקבלת כפרמטר ראשון את המספר שאותו אנחנו רוצים להמיר, וכפרמטר שני את מערך הבתים שאליו אנחנו נכניס את הבתים של אותו המספר. וקודם כל אני מקסה אותו לגבי המחסנית, אתם רואים פה אין אותו הבית, ואני אומר שהוא יהיה בגודל של int, אינטי בית, שזה בדיוק 4, פשוט לא תראה שם פה 4, שזה לא מובן למי שלא הבין מה זה 4, ומתחילים את זה ל-0. עכשיו בואו ניכנס פה לאותה הפונקציה הזאת, איפה היא נמצאת לי, כאן. אז הנה, בקיצור, אז אתם יכולים לראות, היא מקבלת את אותו המספר, היא מקבלת את המערך עצמו של הבתים, כמו שאמרנו, מי שרוצה, אפשר לעשות את זה בדרך הזאת. אבל אם אנחנו בחרנו את זה, אז אנחנו אומרים שלמעשה הבית הראשון הוא בענם עצמו, נכון? והבית מהשני עד לרביעי שלנו, נכון? שני, שלישי, רביעי, כן. אנחנו עושים עליו שיפט, אוקיי? וככה למעשה זה מתבצע. אוקיי. אז בסופו של דבר יהיה לנו שם את אותו המערך בתים. אם תרצו גם כן נדפיס, נראה שזה עובד לנו בצורה הזאת, כי אם יש עדיין לא רוצה לבדוק, אז בואו שני אחד נעשה את זה גם כן הרדבת. אז סוף. אינט, אחרי זה אני כמובן אמחק את זה, רק שנבדוק i קטן מ-4 i++ ומה אנחנו רוצים לעשות? אני רוצה להדפיס, אני רוצה להדפיס בית במיקום אחוז d שווה ל-0x אחוז, אני רוצה שתי סעות x וזה נראה לי סבבה, נראה תשובה, ואני צריך לשלוח לפה את i ואת אותו בית במקום i. הנה זה שגיאה, כי עוד פעם אני פה בלי IDE, ונראה לי בגדול זה יהיה סבבה, אז רק בואו נראה את זה. יופי, לפחות אחד מהם נתן לי פה את הקיצור, זה השרת שלנו. ומה עשיתי? אין לי מושג. נו. GCC, C, אני יודע, C, מינוס O, C, דק. אז בואו נסתכל, אתם יכולים לראות באמת שזה אותם הבתים, מאותו המספר, נכון? אם זה 11,549, אמרנו שזה אלו באמת הבתים, אז זה באמת עובד סבבה. אז אני יכול להעיף את זה עכשיו. לאחר מכן, אחרי שסיימנו גם כן, יש לנו את המערך עצמו של הבתים, למעשה יש לנו את כל האינפורמציה, וסוף סוף אנחנו יכולים להתחיל לשלוח אותה לשרת שלנו. וזה כביכול אנחנו עושים סוג של העלאת תמונה בסופו של דבר, נכון? העלאת תמונה לשרת. אז אנחנו מתחברים פה עם הסוקט, לגבי באמת המערך עצמו של האדרס, אז כבר גם כן עשיתי פה בדיוק עם אותו רעיון של האימג' פה, כבר חזרנו זה כמה פעמים, אין לי מה לחזור על זה. מתחבר, הכל טוב יפה, ולאחר מכן, אחרי שהתחברתי בהצלחה, עוד פעם, כמובן, אתם יכולים לעשות בדיקה עצמה מה חוזר לנו באמת מהפונקציות האלו ולוודא שהכל הצליח, פשוט אין לי סבלנות. לאחר מכן אנחנו רוצים לבצע את השליחה. מה אני רוצה לעשות? אני רוצה לשלוח את המערך בתים שלנו שמייצג לנו את הגודל של התמונה. אז בואו נראה, אני עושה לי פה את אותו write v1, אני רוצה לשלוח את זה דרך הסוקט פייל דיסקריפטר שלנו לשרת, ואני רוצה לשלוח את מערך הבתים, ומה הגודל של אותו מערך בתים? זה למעשה הגודל עצמו של אינטג'ר, אז מי שרוצה גם לחוס פה זה איסוף של אינט. רק רואה יש לי פה את הדבר הזה, אז למה שאני אשתמש בו. לאחר מכן אני מדפיס באמת שהגודל של התמונה עצמו נשלח, לאחר מכן יש לי את השליחה השנייה, שאני רוצה לשלוח את התמונה עצמה,
ופה אני שולח את אותו ה-image data שלנו דרך אותו ה-socket file descriptor, והגודל של המידע של התמונה שלנו זה למעשה הגודל שכבר כל התמונה עצמה, שכבר תפס אותו גם כן מבנה, ואני מדפיס שהתמונה עצמה נשלחה בהצלחה. עכשיו יש לי פה רק נראה לי הקצאה אחת במידה ולא פספסתי, והקצאה הזאת נעשתה למעשה פה עבור המידע עצמו של התמונה, אז אני משחרר אותה כאן. בסדר גמור, next. עכשיו אנחנו נמצאים בצד עצמו של השרת, אז בואו נראה מה הולך לנו פה. יש לנו פה בדיוק את אותו המבנה, את אותו התחול הזה של אותו האדרס, אותו read, אותו write, ועוד שאנחנו נגיע פה לפונקציה עצמה שממירה לנו הפעם מבתים לאינטג'ר. ויש לנו פה את הכתיבה עצמה של התמונה, שאת כל זה אנחנו נראה עוד מעט. הפעם פה דווקא כי אנחנו השרת, אנחנו אמורים קודם כל לקבל את התמונה דרך סוקט ורק אז לטפל בה. אז הנה אני מדפיס פה את השרת, פה כל הסיפור עצמו של הסוקטים שלמדנו, ואין לנו פה מה לחזור, אחרי זה בקיצור אחרי אותו אקספט, הקליינט עצמו למעשה הצליח להתחבר בהצלחה ואנחנו מדפיסים את זה. לאחר מכן מה אנחנו רוצים לעשות, ולכן זה חשוב, אנחנו רוצים להתחיל לקרוא את גודל התמונה מהסוקט שלנו. איך אנחנו עושים את זה? אז אני עושה פה גם כן, כמו שיש לנו את אותו המערך בתים, אגב כבר עשיתי פה אינסיינט כבר שיהיה לנו מתים כבר פה, אז לא נורא, מי שרוצה מזמן לעשות. גם כן פה כמובן, הקצאתי עוד אמרתי, זה יהיה עבודה מחסנית. אז גם כן פה אני מקצאתי על גבי המחסנית, אותו מערך בתים בגודל של 4, עבור באמת 4 בתים שמייצגים לנו את אותו המספר אינטג'ר. ומה אנחנו עושים? אני קורא לפונקציה מעטפת עצמה read v1, אני קורא דרך הסוקט את אותו מערך של בתים שלנו בגודל של 4 בתים, ולאחר מכן אנחנו מעבירים את אותו מערך בתים המרה כדי שנוכל להוציא משם למעשה מספר שלם שלמעשה יוחסן לנו הגודל של התמונה בתוך אותו ה-site הזה של image struct. אז איך אנחנו עושים את זה? אז בואו נסתכל איך כתבתי עצמה את הפונקציה. אז הפונקציה עצמה מקבלת, היא מקבלת בשימו לב מצביע לנעם, ולמה זה? כי היא אמורה להתחיל לנו בסופו של דבר את הגודל עצמו של התמונה. אז כדי ששינויים ישמרו אני שולח את זה כמצביע, ויש לי פה את אותו המערך של בתים. אז עוד פעם, כל מקום שאני מסתכל על נעם אני צריך לעשות על זה אז D-Reference, אוקיי? אם תרצו אתם יכולים אולי לקרוא לזה אולי אז פינם, ואז יהיה יותר מובן אם תרצו, בסדר? כי זה מצביע כבכל הנעם, ואנחנו עושים עליו D-Reference ואז אנחנו מגיעים לנעם, או מי שרוצה מה שיכול לרשום אינט נעם שווה ל-D-Reference של אותו פינם, זה לא משנה, זה 1001 דרכים אפשר לעשות את זה, אבל ככה יותר קצר. אז בקיצור אני אומר שבאותו המספר שלנו, בסופו של דבר בבית הראשון שלו זה המספר עצמו, לאחר מכן הבתים 2, 3 ו-4, אחרי שהם עברו שיפט, ואנחנו כמובן מוסיפים אותו למספר כמו שלמדנו קודם לכן. אז אם אנחנו נתקל באמת איך אני ביצעתי את זה פה, אז אני שולח למעשה מצביע לאותו ה-image die שלמעשה יעדכן לנו את השדה הזה עצמו, גם כן לאחר שנצא מהפונקציה ואת אותו מערך בתים, ובסופו של דבר לאחר מכן אני באמת רוצה לזה שזה הצליח, אז אני מנסה להדפיס בתור אינטג'ר את אותו ה-image die שלנו ש באמת עבר המראה פה. לאחר מכן אנחנו רוצים בסופו של דבר להקצות מקום, להקצות איזשהו באפר עבור אותו המידע של התמונה שלנו. אז גם כן פה אני לוקח את אותו image data, עושה עליו מלוק לפי אותו הגודל של התמונה שהרגע קיבלנו. במידה וזה לא הצליח אז אני פשוט יוצא מהתוכנית, אוקיי? אין לי פה גם כן משהו לסגור, יש לי משהו לסגור, יש לי את ה... כן, אם אתם רואים כבר גם פה וגם שם, אני שכחתי לסגור את ה... טוב, אולי שם לא, אבל פה אני כן צריך, כי פה כבר הסוקט פתוח, אני צריך לסגור במידה וההקצאה עצמה לא זה. אז בואו נעשה לי את זה רק. מה קרה להתפחלץ? אוקיי, אז במידה ולא זה, אז אנחנו יודעים שאנחנו צריכים לסגור כן את הסוקטים, את שני הסוקטים, סוקט של החדש שלנו, אותו אקסף של הקליינט, והסוקט עצמו של ההזנה. בואו נסתכל פה, לאחר מכן מה אנחנו צריכים לעשות. אנחנו, אחרי שיש לנו את גודל התמונה והקצינו מקום עבור התמונה עצמה, אנחנו רוצים ממש לקחת מהסוקט את המידע עצמו של התמונה ולאחסן אותו לתוך הבאפר שהקצינו. אז זה מה שאני עושה, אני אומר דרך אותו הסוקט פייל דסקריפטור, אנחנו רוצים לקרוא עכשיו את
מידע עצמו של התמונה וכמה בדיוק פרטים אנחנו רוצים לקרוא. אנחנו רוצים לקרוא את הכמות, או את הנכון, את הגודל עצמו של התמונה שקלטנו קודם לכן דרך אותו הסוקט ועברנו המראה ובלה בלה בלה. לאחר מכן, אם אנחנו נסתכל, בגדול שלנו עכשיו כרגע בבאפר עצמו את המידע עצמו של התמונה, אז אנחנו ממש יכולים עכשיו לכתוב את התמונה, וקראתי לפונקציה עצמה write image. ומה למעשה היא מקבלת? מקבלת פה את אותו הסטרקט שלנו, אוקיי? אני יוצר פה את אותו הפייל דיסקריפטר, אני פותח את הקובץ עצמו לכתיבה, אני אומר שאני כרגע, אתם רואים פרמטר ראשון, זה איפה שזה למעשה יקטב בתור אותו הקופי, ואני אומר שאני רוצה לכתוב, וגם אני רוצה ליצור במידה ואין לי את הקובץ עצמו מוכן, ואני אומר שזה קובץ למעשה בינארי, וההרשאה עצמה שאני נותן ליוזר, אמרנו, אני לא זוכר בדיוק את הסדר, היה שם עוד משהו, גרופ אני חושב, אני כבר לא זוכר, בקיצור, שלושה אלו ששם בקיצור, ולכל אחד מהם אנחנו נותנים את ההרשאה הכי גבוהה, כלומר גם ל-read, גם write וגם execute, כלומר כל ההרשאות, לכן זה 0.77. ובקיצור, פה ככה נוצרנו, במידה ולא הצלחנו ליצור את הסיפור הזה, אז מה שאנחנו רוצים לעשות, וזה לא בדיוק נכון, כן, נכון, בסדר. לא סגרת, אתם רואים, לא, פה הלכתי הפוך מכאן, תשימו לב, אם אנחנו מסתכלים פה על ה... כאשר אני קורא פה מהתמונה, כאשר אני, אתם רואים שיש את התנאי ההפוך, שזה לא נכון לנצא מהתוכנית, ולמה פה? כי הסוקט עצמו פה לא פתוח, אז אני יכול לצאת בלי לחשוש. פה לצורך העניין, אני לא יכול לצאת סתם, אני צריך לסגור את הסוקטים, אפילו גם כן לעשות פרי, אז... אני מעדיף לא לעשות את זה כאן, אני אגיד לכם מה, כי אז אני צריך לשלוח כפרמטרים את כל אותם הסיפורים רק בשביל לעשות עליהם קלוז במידה ואם יש טעות. אז במקום זה אני הולך בדרך החיובית, אני אומר שאם דווקא הצלחנו לצורך העניין זה גדול או שווה לאפס, כלומר קיבלנו פייל דיסקריפטר באמת שקיבלנו באמת את האנדל עצמו לקובץ שלנו, אז תבצע לי את הכתיבה עצמה של הקובץ לדיסק, אם אתם רואים, אני אשתמש פה עם גם מהמעטפת שלנו, אני עושה פה את אותו הפייל דיסקריפטר, ואני נותן פה את אותו המידע של התמונה, ואני אומר כמה בתים אני למעשה רוצה לכתוב, ואני רוצה את אותו הגודל של התמונה, שזה מספר הבתים שלנו, ובסוף שאנחנו מסיים לסגור את הפייל דיסקריפטר שלנו, ובסופו של דבר אני רוצה להחזיר לי, תשימו לב, זה לא מחזיר פה void כמו מה שעשינו כאן, כי פה אני עשיתי ממש את הקריאה עצמה וזהו, פה אני לצורך העניין רוצה לוודא שהכל בסדר, ואם לא בסדר אז נראה מה אנחנו עושים. אז אני מחזיר לפה את אותו ה-FD שלנו, אז אם במידה וזה מספר שלילי אז אנחנו יודעים שכבר נפלנו פה. אני כבר לא עושה בדיקה של ה-Write וה-Read, בטח שצריך לעשות אבל כי אין לי כוח. ובגדול מה שאני למעשה אומר פה, אז אם לצורך העניין, אז הדבר הזה החזיר לנו בסופו של דבר פייל דיסקריפטר חיובי, אז כנראה שבאמת התמונה עצמה נכתבה בהצלחה והכל טוב יפה, ומדפיס שהתמונה עצמה באמת נוצרה. ובכל מקרה גם אם זה לא לצורך העניין הצליח או כן הצליח, בכל מקרה בסוף אנחנו מגיעים לכל הסגירה עצמה של הדברים, ככה שזה סבבה. אז בגדול זה אמור לעבוד, ונראה שתיקנתי פה את כל הדברים שצריך. אז בואו נובד נחיץ בדיקה, אז זה נעיף את הקופי הזה עצמו ונתחיל לעשות לנו את זה, אז בואו נביא לנו פה את הדברים, נעשה לי כלי רק שנוכל לראות פה משהו, אז gcc s.c-os זה השרת gcc.c-oc זה הקליינט. מבחינת התוצאות עצמם הכל סבבה, אבל עוד פעם בגלל שלא עשיתי כל פונקציה באמת שבודקת אם באמת זה נשלח בהצלחה, התקבל בהצלחה, ומיליון ואחד דברים שצריך לעשות את הדברים האלו לא עשיתי, אבל על פניו זה נראה שזה עובד, אבל בואו נראה תוצאת אמת, פשוט ניגש לזה ואתם רואים באמת שזה עבד כמו שצריך. אני אפילו אמחק את זה רגע שוב לצורך ההדגמה שנוכל ממש לראות, ואתם רואים זה עובד מצוין. אז עד לפה להיום הקוד של הקליינט והשרת
תמונה יהיו בתיאור של הסרטון, של אותם המראות האלו שעשינו בבתים, ולהתראות בינתיים.